פודקאסט ברצלונה מבית בר סמני עם שי פל, יאו סבר ותום רוזנבסר. ערב טוב לכם, בוקר טוב, עוד צהריים טובים, כאן בפודקאסט בלאו גרנה, מספר, לא תאמינו, 199, 199, כן, הוא פודקאסט אחד לפני פודקאסט 200, סוגרים 200 שידורים, ובדיוק בשידור ה-200 אנחנו נתחיל את העונה החדשה, אבל לא לפני שאנחנו נעשה את הפודקאסט המסורתי, הקבוע, האהוב שחיכיתם לו, פודקאסט למסיע, פודקאסט המשתלה, המקום שבו הגדלים, הכוכבים הגדולים של ברצלונה. לא צריך להכביר מילים, מספיק להסתכל על נבחרת ספרד, שבנויה בחלקה הגדול על כוכבי למסיע, מספיק להסתכל על ספרד של 2008, 2012, אותו דבר בדיוק. אנחנו מדברים פה בעצם לא רק על המשתלה של הקבוצה שלנו, המסיע, מחלקת הנוער של הקבוצה שלנו, אלא על מחלקת הנוער שבאופן ברור נחשבת לטובה והמיתולוגית בעולם, ובשנים האחרונות גם שמה רק הולך וגדל, אם זה בכלל אפשר, למחלקת נוער שגידלה את מסי וצ'אבי ואיניאסטה ואחרים. אנחנו נתחיל את הפודקאסט, אבל לא לפני שאנחנו נגיד תודה, כרגיל, לשותפים שלנו, החברים שלנו, אלה שמזרימים לנו את הבירה, בירה אסטריה אדם, הבירה עם הכוכב, אמרתם אסטריה, אמרתם ברצלונה, זה הזמן להודות לכם שבאתם לפסטיבל בסרונה, ושתיתם איתנו בירה, ונפגשתם עם האנשים, עם החברים, עם הקהילה, ויש כבר את התחושה הזאת של העונה שמתחילה, ואוטוטו, ממש שבועיים, פחות או יותר, המשחק הראשון, שקצת נדחה בגלל המונדיאל, אנחנו שם, חברים, זה קורה. אבל עכשיו, באמת, אחרי התודות, הפודקאסט שחיכיתם לו, שפגשתם ממנו, שאנחנו חיכינו לו, אחד האהובים עליי, פודקאסט על המסיע המסורתי שלנו, לדעתי, מספר 6, אולי כבר מספר 7 אפילו, אני לא יודע, צריך לבדוק, אני חושב מספר 6, ואנחנו נתחיל ונגיד, נאמר למסיע והכל, אבל אין פודקאסט בלי האיש והאגדה, שי פל, ערב טוב. אני בסדר, מה המצב ברמת גן היפה והשוקקת? סיסו ושמחו. סיסו ושמחו, לא פחות. לא פחות, יפה. אז אנחנו מאחלים לכם שתמשיכו שם בעניין זה, לככב ברמת גן. ואתה יודע, תמיד אחריך מגיעה רמת, אני לא יודע מי, אבל הפעם אנחנו באמת על רמת מסי, כי גדול בוגרי על המסיע, ואנחנו אומרים שלום לשי, תסלח לי, לרוב אתה אגדה היחידה, אבל בתחום על המסיע, האיש והאגדה, שאר משפחתו של קונסטנטין מרקו האגדי, עידן מרקו, איש על המסיע, ערב טוב. אהלן, איזה כיף להיות פה, שנה שישית, יעוז. שנה שישית, אתה סופר, אתה יודע, אני, שנהנים לא סופרים, אז טוב מאוד, שנה שישית באמת עם צריך להגיד, עידן מרקו הוא המומחה שלנו למסיע, אבל אני אומר בזהירות, אני חושב שהוא גם אחד המומחים העולמיים בתחום הזה. מעטים יכולים להגיד שהם עוקבים אחרי המסיע עוד מהימים שמסי היה אוכל הורמונים לארוחת בוקר על חשבון ברצלונה. נכון, כמה שנים כבר, עידן, איזה 30 שנה בתחום הזה? לא 30 שנה, אבל 23. התחלנו אז בפורום של בר סמני לעקוב ברצינות, ממש סביב קבוצת הנוער של פיקה, ססק ומסי. סביב העזיבה של ססק ופיקה, ובאמת התחלנו את ההייפ על שחקן צעיר ארגנטינאי בשם לאו מסי. זה יותר מ-23, אנחנו מדברים פה 2002, 2003, 2001, הרבה שנים. אתה לא שם לב, אבל השנים עוברות. ברצלונה בלי מסי, ומה לעשות. ידענו שגם מתישהו הביולוגיה תעשה את שלה. אבל זה באמת לפודקאסט אחר. ואנחנו מציגים אגדה נוספת בהתהוות, דניאל אלון, גם איש למסיע שלנו, גם אחד המומחים, הוא מהמומחים הצעירים, הוא מהלמסיע של הלמסיע. ערב טוב, דניאל. כיף מאוד להיות פה, בשבילי זה רק שנה שנייה, אבל כל שנה מחדש כיף להיות פה, ומקווה שגם בהמשך יהיה לנו הרבה מאוד הלוואי, בכל מקרה נכנסת לרשימה, נכנסת להרכב,
שנה שעברה עלית ככה בלי מספר קבוע, אז שנה אתה יכול לקחת מספר. זה גם על באמת מה זה אומר המספר הזה, נדע שאם אוריאן גורן קיבל מספר, אז אנחנו נהיה מאוד שמחים. אז בואו נדבר על המסיע ונדבר אחד אחד, כרגיל נעבור על השחקנים, על המועדון, על הדברים, על התקוות, אבל אנחנו לא רוצים להחזיק אתכם באמת במתח, כי כל מדינת ישראל מדברת על דבר אחד, כל אוהדי הכדורגל בוודאי, אבל זה כבר עניין גם שמי שלא מכיר כבר במדינה כבר מדבר על זה, שם אחד, אוריאן גורן, ילד בן 17, שמצא את עצמו במחנה האימונים של ברצלונה, בעצם הישראלי השני שמגיע לרמות האלה, כמו שגיא אסולין הגיע בזמנו. גיא אסולין עוד הגיע לשחק במשחק גביע רשמי, יש להניח שגם אצל אוריאן זה יכול לקרות השנה, אבל בוא נשאל מה באמת קורה עם אוריאן, שי קודם כל, אני ממש ממש שמח בשבילו. זה החלום של כולנו נראה לי, ללכת לקבל זימון לקבוצה הראשונה, להתאמן, עדיין לא עם כל הכוכבים, אבל עדיין עם כוכבים בהתאבות, לעשות צילום קבוצתי של הקבוצה המנצחת של האימון, והרוח או הקפטן מעלה אותך, ואתה עושה את הפוזה שלך שם, זה באמת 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 חלום של כל אחד מאיתנו, וזה שאנזי פליק מדבר בשבחו, ומציין אותו ביחד עם אברימה, וג'אבי אספר, הוא בוחר 3 שמות, ואוריאן החלק מהם, זה גם משהו שהוא לא מובן מאליו, וגם באופן כללי, הבאז בברצלונה, ויש גם הייט לצערנו, אבל עוד נדבר על זה בהמשך. נכון, אנחנו לא נכניס פוליטיקה, אבל ברצלונה עיר שנחשבת באופן יחסי, לא פרו-ישראלית, בוודאי לא בתקופת הסכסוך הזה, ואוריאן בשוליים הוא סובל מזה, לא מהמועדון, אבל בשוליים מאוהדים. נכון, אבל צריך לציין שיש ויש. יש אנשים שמפרגנים לו מכל הלב, ויש כמובן את הממומרים. בוא נגיד שכל פוסט עליו בטוויטר גורר אחריו המון המון תגובות לכאן ולכאן. זאת אומרת, אין פוסט עליו שיגמר בתגובות בודדות, או רק בלבבות, או רק בהייט. כל פוסט גורר אחריו ויכוח. זה מתחלק לחדשודים הרגילים ולאנשים הנורמטיביים בעיקר. וזה שוב המקום באמת לבקש, להתפלל, להתחנן. עזבו את העניין הזה אנשים, עזבו את העירוב הזה בין פוליטיקה לספורט, הפסיקו להתעסק בזה באמת. אם יש לנו דבר אחד בעולם שאפשר לנתק אותו מפוליטיקה, זה ספורט, וזה כל כך יפה. עזבו את זה, עזבו את זה, ואוריאן, אחלה אוריאן. בואו נדבר דבר אחד, אבל כי הדיון על אוריאן לא יהיה פה ארוך, כי דיברנו עליו הרבה, והוא שחקן מוכר. אוריאן גורן, לצערו, הוא קשר, יכול לשחק בכמה עמדות בקישור, לקראת לכיוון ההתקפה. אם יש עמדה שאתה לא רוצה להיות בה בברצלונה, זה עמדת הקישור, מהסיבה הפשוטה שהעמדה הזאת מפוצצת בשחקנים, ולא רק בשחקנים קיימים, רק ניתן את השמות, אנחנו מדברים על פרנקי דה יונג, על פדרי, על אולמו, על פרמינו, על קסדו, שעדיין בקבוצה, על ברנל, על גבי, אני לא יודע את מי שכחתי, ועל כמות אדירה של שחקנים שמגיעים מאזור הנוער, מאזור למסיע, מאזור הקבוצה השנייה. אפילו אם אוריאן יעלה לקבוצה הבוגרת באופן קבוע השנה, מה שעוד רחוק מאוד, תהיה לו תחרות כמעט בלתי אפשרית על דקות משחק. כן, בהחלט, זאת עמדה שכמעט בלתי אפשרי להצליח בה בברסה. רבים וטובים ניסו ולא הצליחו. אם הוא יצליח לקבל דקות בקבוצה הראשונה, זה יהיה מדהים. כרגע הוא בעיקר מיועד להתברג בברסה אתלטיק, אמור להיות חלק מהכוח שם שיניע את הקבוצה. הלוואי, אבל זאת עמדה שמאוד מאוד קשה להצליח בה, חשוב לשים את זה בקונטקסט הנכון, ברסה לא מחכה לו שיבוא ויושיע את הקישור, אבל אנחנו יכולים לקוות. כי זה בגדול, זה רק בקטנה הקישור של אלופת העולם, פחות או יותר. זאת אומרת, יש לך 2/3 מהקישור של אלופת העולם, פחות או יותר. אני אגיד לך מה, כשראיתי את אוריאן משחק שנה שעברה, וגם שנה לפניה, בלמסיה, הוא שיחק פחות מקדימה, הוא יותר שיחק כקונטרולר, ושם יש פחות יחסית תחרות, זה לא אולמו והפרמין ופדרי וכולם,
אז אולי כן יש שם איזה מקום להתברג, אולי אם קסדו יעזוב, ואולי, אתה יודע, אני לא אומר רק שנה, עידן תופס את הראש. כן לגמרי, הרבה דקות משמעותיות בברסה אתלטיק אצל בלטי, אבל משחק גביע כזה או אחר, כן, אולי כן. הלוואי שכן. כלומר, אם אנחנו צריכים היום לייעץ לאוריאן גורן בהתפתחות הקריירה שלו בתוך ברצלונה, אתה אומר לו, לך יותר לכיוון ה-6, ה-50-50 הזה, אני יודע, מאשר לך לכיוון ה-8 וה-10, כי שם אתה לא צחק בכלל. ב-6, אולי פרנקי פצוע, קסדו עוזב, ברנל, משחק חד מורחק, פתאום אתה מוצא את עצמך בקבוצה הבוגרת. לדעתי פליק יסתכל יותר על סט יכולות מאשר על עמדה קשיחה. הוא יסתכל על מה השחקן יכול להביא לו ואיך הוא יכול לשלב אותו, אם הוא רוצה בכלל לשלב אותו. חשוב, עם כל זה שאנחנו מדברים על להסתכל על המציאות בעיניים, ולהיות ריאליסטיים בסיטואציה, להבין שלא מדובר פה בפרובנציאליות, לא מדובר בשחקן ישראלי שמשחק ברמות הכי גבוהות, אז מדברים עליו כי הוא ישראלי. מדובר פה בשחקן שהוא לדעת כולם כמעט, אחד מהשחקנים הכי מוכשרים בלמסיה, שחקן שנבחר בקביעות להרכב העונה בלמסיה, שחקן שהאיש לענייני למסיה, האיש שמבין הכי הרבה בלמסיה, ג'רום מרסט, שאנחנו מדברים עליו כל הזמן, דיבר עליו בשבחים יוצא דופן, קרא לו השחקן הכי חכם בלמסיה, אמר שהוא ראוי להשוואה לקשרים הטובים ביותר שיצאו אי פעם מהאקדמיה שלנו. זה לא עניין פרובנציאלי, וגם אם הוא לא יצליח להשתלב בקישור של ברצלונה, כי אין מה לעשות, זה אחד התפקידים הכי עמוסים כרגע בכדורגל העולמי, זה מקפצה אדירה, וזה כבוד גדול עבורנו, ששחקן ישראלי משחק ברמות האלה, בין אם הוא יצליח לברצלונה ובין אם לא. צריך להגיד רק בסיום הפרק הזה, ותוסיף אם יש לכם עוד משהו, הציפייה הריאלית היא, מי שלא יודע, השחקנים שיעלו קבוע לקבוצה הבוגרת יקבלו מספר, קבוע נדמה לי, נכון, עד 25, אלה המספרים, 1 עד 25 אלה המספרים הקבועים, מי שלא יעלה לקבוצה הבוגרת באופן קבוע, ינדוד בין ברסה אתלטיק לבין ברצלונה, או בין ברצלונה הבוגרת, או אפילו אוריאן עוד רשאי לשחק גם בקבוצת הנוער, הוא בן 17 בסך הכל, ובמקרה כזה, וזה התסריט ההגיוני, זאת אומרת, אנחנו מחזיקים אצבעות לאוריאן, אבל בוא נהיה ריאליים. התסריט ההגיוני הוא שנגמר מחנה האימונים הזה, חוזרים כל השחקנים הבינלאומיים, ואוריאן מוצא את עצמו בברסה אתלטיק, מתחיל לתפוס שם את עצמו, ומנסה לעשות גיחות פה ושם לברצלונה, כמו שצ'אבי אספר עשה שנה שעברה, כמו שקורטז עשה שנה שעברה קצת, זה פחות או יותר התסריט הריאלי והגיוני מבחינתו, נכון? אין לנו איזה משהו אחר. בוא נגיד שכדי שהוא באמת יתברג בקבוצה הראשונה ויקבל דקות משמעותיות, צריכה לקרות פה קטסטרופה. של מכת פציעות רצינית, סלש קורונה, סלש משהו שממש יגזור לנו את הסגל בצורה משמעותית, ואז הוא יקבל דקות. בוא נגיד שארי גרסיה וקריסטנסן ישחקו כקשרים אחוריים לפניו. ושוב, אנחנו מדברים על, באמת, אצלו זה קפיצה ראשונה למים, יחזור לברסה אתלטיק, ישחק אולי הלוואי פה ושם בגביע בדברים האלה, המבחן היותר גדול שלו יהיה בקיץ הבא, באותו מצב. זאת אומרת, מחנה האימונים של אוגוסט 2027. נכון? חשוב להדגיש שלא מדובר על משהו שלילי, מדובר בשחקן שהוא בסך הכל בן 17, במצב הנוכחי של מצבת הקשרים בלמסיה, אף אחד לא מצפה ממנו לבצע בכורה ולפרוץ בקבוצה הבוגרת. זה לא הציפייה משחקן בן 17 במצב הנוכחי, וחשוב מאוד להדגיש את זה, כי אנחנו מתעסקים הרבה מאוד בריאליזם והמצב הקיים, אבל זה יכול להישמע למישהו שפחות מורה הפרטים כמשהו שלילי. זה חשוב להדגיש שלא מדובר במשהו שלילי, מדובר בהתקדמות שגרתית לשחקן ברמה הזאת ובגיל הזה. אז אנחנו גאים ואף ריאליים, אנחנו נורא שמחים מהרגעים האלה, אנחנו נראה אותו אולי גם בגביע גמפר, נדמה לי ב-19 בחודש, נגד הקבוצת הבית של חמזה, נגד אל-אהלי, בניגוד לחמזה, שאולי עוד נדבר עליו היום, הוא ישחק פחות בקבוצה הבוגרת, חמזה בינתיים חזק בפנים, אבל זה לסיפור אחר. אז זה בנושא אוריאן, ואנחנו מחזיקים לו אצבעות, והלוואי וכל שנייה שהוא עולה עם החולצה, מה עולה עם 26 בינתיים, נכון? כן. נתנו זה כבוד גדול. זה היה, קודם כל, מספר של ה-6-2, זה תמיד טוב. זה היה מחווה ל-6-2. ואני זוכר את פדרי,
באולימפיאדה שהוא שיחק, במועדי נבחרת ספרד, הוא שיחק עם מספר 26. אתה רואה, הכל פה מתחבר. פדרי, לימון סחוט טרי. בדיוק. בוא נתחיל... אבל רק דבר אחרון שאני אומר, באמת זאת השנה השנייה שאנחנו מסקרים את למסיע, התחלנו את זה ב-2021, עם לדבר על כישרונות צעירים מלמסיע. לא שנה שנייה, שנה שישית. שנה שישית, אמרתי, התחלנו את זה בשנה הראשונה, עם לדבר על כישרונות צעירים כמו גבי וכמו בלדה, ועוד אחרים שלא יצא מהם מי יודע מה. אנחנו היום במצב שאיכשהו התרגלנו שילדים בגיל 16-17 כבר מקבלים דקות משמעותיות בקבוצה הראשונה, ואין מה לעשות, אותם ילדים בני 16-17 שאז קיבלו דקות משמעותיות, הם היום, ליטרלי היום, גבי בן 22, הם לא הולכים לשום מקום, ולכן מספר המקומות הפנויים בסגל הולך ומצטמצם עם הזמן, ויש פחות מקום לילדים בני 16-17 פתאום לפרוץ ולקבל דקות משמעותיות, וזה בסדר, אין לחץ, ונקווה באמת שהוא יזכה בעוד שנה, בעוד שנתיים, לא קרה כלום. כדאי גם שנבין, אם תסתכלו על בוסקץ ועל פדרו, לא פדרי, פדרו, חגג עכשיו 39, לא מזמן, ועל צ'אבי ועל איניאסטה ועל פויול, החבר'ה האלה התחילו לשחק ממש בבוגרים, בגילאי 19, 20, 21, אף אחד מהם לא שחק בגיל 15 ו-16 וגם לא 17, זה ממש יחידי סגולה, אז ראינו את זה אצל פאטי, ראינו את זה אצל מסי, ראינו את זה כמובן אצל אמין ימל ואצל קוברסי לאחרונה, אבל זה לא דבר סביר. זאת אומרת, שחקן בגדול עולה לבוגרים בגיל 18, 19, לפעמים אפילו נשאר עוד קצת בברסה ב', אל תראו את זה כמשהו, כמו שאמרתם, לא, לפעמים גם אתה לא פורץ לפני גיל 20, לא קרה שום דבר. אגב, גם צ'אבי עלה עם 26, אם אתם זוכרים, בנות הבכורה שלו. יפה, 98-9. עם המדים המפורסמים של 100 שנה, החצויים. היה לו גם עם הכתומים, נגד מיורקה בגביע. יש לי תמונה שלו, אבל עם זה בראש עוד כזה, עם השביל, היה לו שביל באמצע כזה, היה לו לפני הקוצים. תספורת פטריה. כן, היה ילד חמוד כזה. כן, שי. עוד משהו לגבי אוריאן, אני חושב שדניאל דיבר על סט היכולות שלו, אני לא ראיתי קשר שמצליח, כאילו, ראינו מהטופ של הטופ, אבל הקשר בגיל שלו, שמצליח לשמור על הכדור בצורה כל כך יפה. מה שנקרא הולדינג מילדפילדר, הטרייטס האלו שהיו של בוסקץ ואיניאסטה וצ'אבי, שהוא משתמש, הוא לא פיזי סוס כזה, אבל הוא מסוגל באוריינטציה שלו על המגרש, תבין איך אני מגן על הכדור הזה בכל רגע. הוא פרס רזיסטנט, כמו שאתה מצפה מקשר מגיל 20 אתה לא מצפה את זה מילד בן 16-17, ואני מסכים לגמרי, הוא עושה את זה. דברים, הלוואי. אני בתפקיד תמיד פרקליטו של השטן, ואני מת לראות את אוריאן בקבוצה עם מספר קבוע. זה ייקח זמן, וזה לא קל. אני רוצה לדבר איתכם באופן כללי, בשש שנים האלה, קראו לנו 3 דברים מעניינים, וזה קשור בכלל שמדברים על המסיע. אז דבר אחד באמת, דיברנו פה על כישרונות, באמת, אנחנו מדברים על אמין, מדברים עליו בגיל 13, דיברנו פה על קוברסי מגיל 14-15, דיברנו על בלדה, עוד הרבה לפני שהוא עלה לבוגרים, והחבר'ה האלה באמת עלו והצדיקו את עצמם והגיעו רחוק, וכל אחד בדרכו, אבל הגיעו מאוד מאוד רחוק. דבר שני שקרה לנו, זה שחקנים שלא הפסקנו לדבר עליהם, ואני יודע, כל מיני ריקי פוץ, וכל מיני קים ז'וניאנט, ומיקה מרמול, ושדי ריאד, ואין ספור שמות שאני יכול להגיד, והלניה, מה שאתם רוצים, עלו, נתנו את 2 דקות שלהם, והושאלו בואכה, נעלמו. והדבר השלישי, והלא פחות מעניין, ושוב, זה חלילה לא אשמתכם, זה פשוט כי הם לא בלטו עד כדי כך, שחקנים כמו פרמין, שאף אחד בכלל לא חשב עליהם ולא דיבר עליהם ולא ספר אותם, ופתאום נהיו כוכבי ענק. בואו נהיה כנים, זה יקרה לנו גם השנה, נכון? זה מאוד מאוד טבעי. אני תמיד אוהב להזכיר שגם על פויול לא דיברו כאיזה עילוי בקבוצות הנוער, הוא היה שחקן טוב, נחמד, אף אחד לא ציפה שהוא יהפוך להיות כזה קפטן ענק. מגן ימני, אגב, בין היתר, ולא בלם בשלב. הוא היה מגן ימני הרבה שנים, נכון? הוא בכלל התחיל כקשר קדמי, ואחר כך הוא הוסט, זה כמו בוא נגיד כמיטב המסורת, שמסיתים קשרים לכל מיני עמדות אחרות, אבל גם לגבי פרמין
בזמנו בברסה באז, ב-2021 עשינו עליו כתבה שהוא שחקן מאוד מוכשר והכל, פשוט היה מאוד נמוך וצנום, ודי לא ספרו אותו, שלחו אותו להשאלה בלינארס בליגה השלישית, הוא שיחק שם, כיכב שם, התפתח מאוד פיזית, פתאום צמח לגובה קצת, חזר שחקן אחר, ועם המלצות של עכשיו חבר של צ'אבי, היה איזה סיפור שם שאמרו לו בוא תראה את הילד הזה, מישהו מלינארס, והוא לקח אותו לאימונים, והביא אותו למחנה האימונים, ושם כל היסטוריה. והוא באמת מקרה קלאסי, שער נגד ריאל מדריד. הוא היה לו, עזוב, אם צ'אבי לא קורא לו למחנה האימונים, הייתה לו כבר עסקה עם קבוצה פולנית, אני כתבתי לך את השם שלה, כן, אי אפשר להגיד, אי אפשר, רק לבנדובסקי ואשתו יודעים. שאולי לבנדובסקי יודע להגיד את השם של הקבוצה הזאת. הוא כבר היה אמור להיות סגור שם, ואז כנראה שהוא היה, אתה יודע, הולך לאיבוד, היינו רואים אותו חותם בביתר. כמו הבדיחה המפורסמת, שמה פולניה מקבלת מבעלה אחרי החתונה, ארוך וקשה מבעלה אחרי החתונה, שם משפחה, אז כן, גם אי אפשר להגיד את הדבר הזה, אבל אני רוצה כן לשאול, המערכת שלנו היא מגדלת שחקנים מעולים, זה אנחנו כבר יודעים, אבל מה קורה באמת ששחקנים כמו פרמין כמעט נשמטים? השנה יש מקרה ידוע, הנה קוקוריה שנשמט לנו מהמערכת, מצא את עצמו מסתובב בעולם, ובסוף במקום לחזור אלינו חזר, לא עלינו לצד השני. דני אולמו בעצם הלך ושילמנו עליו מלא כסף, הלך בגיל 16-17. דברים כאלה קורים עדיין במערכת, כל הזמן. בטח, תראה, דני אולמו, קוקוריה וקרלס אלניה, הם מאותו שנתון, הם שיחקו ביחד באותה קבוצת נוער. עכשיו, אני יצא לי לחזור על זה בכמה פרקי למסיע, ואני אגיד את זה שוב, יש למעשה שתי נקודות תורפה בתהליך הצמיחה של שחקן בקבוצת הנוער. אחד זה גיל 16. בגיל 16 שחקן הופך להיות מקצוען, הוא חותם על חוזה מקצועי ראשון. בשלב הזה בדרך כלל יש סקאוטים של קבוצות אחרות שמנסות למשוך אותו. ואם בגיל הזה, אני מדבר על הכוכבים, הם מקבלים מסלול קידום מסודר בברסה, שהם יודעים פחות או יותר מה העתיד שיהיה להם אם הם ישחקו טוב וירשימו, אז הם בדרך כלל יישארו, רובם הגדול נשאר. אבל יש לך מקרים, ושם ראית את דני אולמו שעזב לצ'כיה, ושם ראית קרואטיה, כן, קרואטיה, ברור, דינמו זאגרב. ושם אתה רואה שחקנים כמו צ'אבי סימונס שעזב, ואתה רואה שחקנים בעבר, כמו סס, כמו פיקה. אבל בוא נגיד, צ'אבי סימונס וקובו, ואלה, הם עזבו ככוכבים, ידענו שהם כוכבים שהם עזבו, הם עזבו מסיבות שונות. קובו לא סיפור אחר לגמרי, אבל אולמו קוקוריה, הם עזבו, ואף אחד לא נלחם עליהם יותר מדי. קוקוריה זה משהו אחר, קוקוריה קיבל גם דקות בקבוצה הראשונה, קוקוריה המשיך עד ברסה אתלטיק, ולוורדה לא ספר אותו, הוא נשלח בהתחלה בהשאלה, אחר כך נמכר, והוא עושה בעצם מסלול קידום מהקבוצות הקטנות בספרד, אם זה לבנטה, חטאפה, והתקדם משם לאנגליה, לברייטון, והשאר היסטוריה. צ'לסי, כן, נבחרת ספרד. עכשיו מדריד. ברסה מעולם לא רצתה אותו בחזרה. לא ניסו באמת ברצינות להביא אותו. מקרה שונה זה המקרה של גרימלדו לצורך העניין. זה מצחיק שבעצם שלושת הקבוצות הראשונות בספרד היום המגנים השמאליים שלהם בוגרי למסיע. אבל במקרה של גרימלדו הוא רב עם לואיס אנריק, לא הסתדר איתו, והוא עזב לבנפיקה. אז יש כל מיני נסיבות ששחקנים עוזבים את למסיע. אגב, נקודת התורפה השנייה, אם אני כבר דיברתי על זה, זה גיל 19, שזה בעצם חוזה מקצועני ראשון, הוא מוגבל ל3 שנים, הוא לא יכול להיות ל5 שנים. ואז בגיל 19 אתה רואה שחקנים שנכנסים לשנת חוזה, כמו מרגיו בזמנו, כמו דרו, שהקבוצה בעצם, אם הוא לא מחדש חוזה, אז או שהוא עוזב בחינם, או שהוא עוזב בגרוש וחצי. ואם אפשר להסיק מזה, גם מרגיו וגם דרו, בוא נגיד, לא נהנו מהרבה דקות משחק בשנה האחרונה, מרגיו בשנתיים האחרונות, יש להם עוד מה לחשוב מה הם עושים. אני רוצה שנייה לקדם את הדיון, אז פשוט אני עוצר אתכם בעניין הזה, ואני כן רוצה שנתחיל לדבר על השחקנים ועל מה שמחכה לנו, אבל לפני הכל אני רוצה לדבר איתכם, על מה שאני אדבר איתכם כל הזמן, אז אנחנו
תמיד יודעים שברצלונה יודעת לגדל, בשנים האחרונות יודעת לגדל בלמים לא רעים, יודעת לגדל קשרי על, יודעת לגדל שחקני כנף מצוינים, מה שאנחנו לא מצליחים לגדל כבר המון שנים, אולי במקרה של 9 כמעט בכלל לא, לא שחקן, לא חלוץ 9 אמיתי, אולי זה גם נובע קצת מהשיטה של ברצלונה בין היתר, ואנחנו מחכים עכשיו לבלם שמאלי, שיבוא להיות בן הזוג של קוברסי בהגנה, וצריך להגיד, למרות שנדמה, תפו שאנחנו סגורים עם ז'ואן גרסיה, הרבה שנים קדימה, אנחנו נשמח גם לשוער שבאמת נוכל לשים עליו את היד. אז על מה אנחנו מסתכלים בעניין הזה? עידן ודניאל, מהר, כל אחד בזמנו, קחו את זה. אני אשמח לדבר על מצב החלוצים, כי בתור מישהו שמנהל עמוד למסיע, אם היה לי שקל על כל פעם ששאלו אותי מה עם חלוץ, הייתי יכול לשלם את סעיף השחרור של חוליאן אלוורז כרגע. אז חשוב באמת לדבר על המצב הזה, ולשקף באמת את הסיטואציה כרגע בלמסיע, בנוגע לחלוצים. המצב עדיין לא מזהיר, אין שחקן שאני יכול לשים עליו את האצבע ולהגיד שהוא יהיה בוודאות, או כמעט בוודאות, החלוץ הפותח של ברצלונה, או חלוץ המחליף של ברצלונה בשנים הקרובות, אבל כן יש מספר שחקנים מאוד מעניינים שהייתי שם עליהם את האצבע. הראשון מלהם הוא אוסקר ג'יסטאו, חלוץ בן 18 מטר 86, שחקן מאוד מודרני, יש לו באמת את הכל, הבעיה היחידה איתו, שהוא מאוד פציע, כמו שראינו מהרבה מאוד חלוצים בהיסטוריה שעלו מעל המסיע. חוץ מזה, אם הוא הצליח לסדר את הפציעות שלו ולהיות קשים מבחינה פיזית, מדובר בחלוץ מהרמה הגבוהה ביותר, שאם לא הייתה לו את הבעיה של הפציעות, ואם הוא לא עשוי מזכוכית, הוא כנראה כבר היה בבוגרת כרגע. השחקן השני שהייתי רוצה לדבר עליו זה פודה דיאלו. לא, אז חכה, לדיאלו ניתן את הזמן שלו, כי הוא באמת... אין בעיה. שנוכל עוד 5 שנים, תפו, לבוא ולהגיד שדיברנו על דיאלו, שהיה בין 5 בערך, אז חכה איתו, וגם דוד מורנו, שכמה אנחנו מדברים עליו, וזה כמה איזה... ניגע בכולם, אבל זה השחקן שכרגע הוא הכי בכיר, עם כמה שהוא פציע, אי אפשר להכחיש את הכישרון שלו, אוסקר ג'יסטאו, בן 18 מטר 86, חלוץ מודרני, זה השחקן שאם יהיה חלוץ שיצא מעל המסיע, אני הייתי בונה עליו. הפוקוס הוא על חמזה, שאם כבר יעלה 9 זה, אבל הוא גם לא באמת שחקן למסיע, חמזה הגיע בגיל 18 מאלילה, הגיע שחקן מוכן, הוא כאילו יירשם כלמסיע, כמו שהראוכו נרשם כלמסיע, זה לא אמיתי. כן, למרות שלהבדיל מהראוכו הוא כן שיחק בקבוצת הנוער, אוריאן גורן דווקא בישל לו כמה שערים יפים, אבל כן, הוא לא שחקן למסיע. לא בדיוק שחקן למסיע. אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחת, ושי, אני אשמח גם אתה תצטרף פה, יכול להיות שמשהו בשיטה שלנו, הרי אנחנו רואים שגם לנבחרת ספרד אין 9 כבר הרבה שנים, ובשיטה המאוד ספרדית הזאת, בשיטה הטיקי-טקה, ברצלונאית, אייקסית, מה שתרצה, נדיר, גדלים לפעמים חלוצים גדולים, ון בסטן גדל באייקס, דברים קורים, אבל בגדול מגדלים, בוא נגיד, יותר קשרים מאשר חלוצים אמיתיים. אין ספק, זאת השיטה. גם בנבחרת ספרד, החלוץ המרכזי זה אוירסבל, שזה לא בדיוק מהחלוצים הקלאסיים, שעכשיו, אתה יודע, תופסים לך, זה לא לבנדובסקי, בוא נגיד ככה. והמחליפים שלו זה מרינו, שהוא בכלל קשר, ופרן טורס. ופרן, שהוא גם לא שחקן... שהוא גם לא חלוץ. וגם לא שחקן. זה גם רצוי ומצוי, צריך להגיד. נראה לי שבספרד בנתה לעצמו ב-20 שנים האחרונות סוג של תבנית קרח, אתה יודע שאתה שם מולדינג, תבנית קרח כזאת, או שיוצא קשר טוב, או שיוצא בלם שיודע להוביל כדור טוב, וזה מה שיש. עילויים כמו פרננדו טורס ואחרים, דוד ויה, זה אחת ל-50 שנה. שגם, אפילו דוד ויה, אם ניקח אותו, הוא 9 מדהים, אבל הוא לא לבנדובסקי, הוא 9 שיכול לשחק גם בכנף, הוא 9 דינמי, זריז, נמוך, בברסה לשחק בכנף, זאת אומרת, לבנדובסקי, מרקו ון בסטן, הלנד, לא גדלים, לא בספרד, ובוודאי לא ברצלונה. כבר הרבה זמן אין איזה מוריינטס, או טורס, או כאלה, אין. כל אחד מתפלט מסיבותיו שלו, היה את ויקטור ברברה, היה את טיקר בראבו, שחקנים עם הפרופיל הזה כן גדלים, אבל כל אחד מהם מתפלט מסיבתו שלו, זה מאוד מוזר לראות איזה מעצר. לא? מרגיעו, 9 אמיתי, נכון? הוא 9 אמיתי חד משמעית. ושוב, היחיד שממש שונה לדברים האלה נראה חמזה, שנראה באמת 9 גבוה, חזק, אתלט. הוא לא ספרדי וגם לא למסיע, כן. כן, בדיוק, זה ההבדל היחיד.
יאללה, בואו נתקדם חברים, תתחילו את העמדות שלכם, אז דיברנו, אנחנו מגיעים לרגע באמת שבו אנחנו מתחילים לזכור את השחקנים אחד אחד, דיברנו על אוריאן, אנחנו שוערים, דיברנו, אז יש לנו את יעקב שווילי ואת קוצ'ן ואת זה, אין מה לחדש בעניין הזה, כי נשארנו עם אותם... כן, חשוב להזכיר את השם איקר רודריגס, זה החלוט, זה השוער שהמועדון מייעד כרגע לפי הדיווחים, להיות השוער השלישי. זה שוער שבגיל 15 כבר התאמן עם הקבוצה הראשונה, היה פצוע תקופה מאוד ארוכה, אבל הוא חזר, ובאמת המועדון מאוד מאמין בו, אבל מעמדה של שוער שלישי, לא יודע כמה הוא יוכל להתקדם, נראה. עזוב את זה, שהשוער הראשון הוא בן 24, 5, ועושה רושם כאחד השוערים הטובים בעולם שנה שעברה את ה... אם אתה רוצה לשחק, כן אתה צריך למצוא קבוצה אחרת. מדובר בשוער בן 18, 1.87 מטר, בונים עליו המועדון, השאלה אם באמת זה יתפתח לכיוון מסוים, אני לא הייתי בונה על זה, מהסיבות שציינתם, אבל כן חשוב להזכיר את השם שלו, כי לשם מצביעים הדיווחים. יעקב שווילי לאן? כנראה יושאל לעוד שנה, אני לא הייתי בונה על זה שישאר בקבוצה הראשונה בשנה הקרובה. בשקט, היו שני יהודים בהרכב של ברצלונה לפני כמה, שבוע, כמה זה היה? 5 ימים? כן, משהו כזה, נגד ברמינגהאם. אני מניח שצ'זני יעזוב בעוד שנה, ומישהו מהם יהיה שוער שני. מישהו ירש את המרגילה. או שיביאו את השוער של סוסיידד. רומרו. מישהו ירש את המרגילה. יפה. חברים, אנחנו הולכים לכיוון הבלמים, אז בבלמים יש לנו שני סיפורים מאוד מאוד מעניינים, מאוד מאוד שונים. אחד זה אלברו קורטז, שראינו אותו משחק אחד שנה שעברה, נגד אלאבס נדמה לי, נבחר למצטיין של המשחק, הוא בדיוק על פניו מה שאנחנו רוצים, בלם, אמיתי, שמאלי, בדיוק המשלים של קוברסי, עם זאת אתם תכף תדברו עליו, ומהצד השני, יש את בבא קורומה, שאני כבר הייתי בטוח שהוא יוזמן למחנה אימונים, אחיו של מוריבה, צריך להזכיר, בבא קורומה, אחיו של מוריבה האגדי, שחקן שיכול לשחק בכמה עמדות, לא רק בלם, אבל בעיקר בלם. לאן זה הולך? תתחיל עידן, ואז דניאל. הסת בבריף לגבי הבלמים. אלברו קורטז, סיפור מאוד מעניין. מפה לשם הוא בשנתיים מבוגר מפאו קוברסי. הוא בן 21, שזה קשישה במושגי למסייה, גם לדעתי זה פעם אחרונה שאנחנו נתייחס אליו כשחקן למסייה. הוא היה שחקן מבטיח גם בגילאים יותר צעירים, יצא בהשאלה בזמנו לדם, חזר, ואיכשהו חזר, נפצע, היה כמעט שנה בחוץ, מה שמאוד מאוד עצר את ההתפתחות שלו, לקח לו זמן לחזור. בשנתיים האחרונות הוא כבר חזר, שנה שעברה הוא היה קפטן של ברסה אתלטיק, קיבל, כמו שאמרת, דקות בקבוצה הראשונה. שחקן שיש לו בעיקרון את כל הנתונים להיות בלם טוב, להיות בלם בקבוצה הראשונה. עוד מוקדם לומר אם יש לו את הנתונים להפוך להיות בלם מוביל ברמה העולמית, בלם פותח בברסה, אבל ימים יגידו. פליק אני יודע שמרוצה ממנו, השאלה אם יהיה לו מקום בקבוצה הראשונה בסגל לעונה הזאת, אנחנו נחכה ונראה. לגבי בבא קורומה... רק רגע, לפני שאתה עובר לקורומה, שי, על קורטז מדברים כבר במחנה האימונים הזה, פליק אוהב אותו. זה מה שעידן אמר, פליק חולה עליו, ג'רארד מרטין הבא. צחוק. אגב, ג'רארד מרטין, ותיקנת אותי בזה, באמצע השנה שעה, הוא לא למסיע. זאת אומרת, הוא הגיע מקורניה. הוא הגיע כשחקן רכש לברסה אתלטיק. שיחק נגד ברסה. הקבוצה המפורסמת של ג'ורדי אלבה. אגב, וששייכת היום למסי, נכון? ושל מסי, כן. כן, לא, אבל הקבוצה של ג'ורדי אלבה גדל בה, בעצם זו העיר של ג'ורדי אלבה גדל בה. רגע, דניאל, תיקח אתה את קורומה. עיירה, כן. תיקח אתה את קורומה, ואחרי זה עידן אתה תשלים. אז בבא קורומה, כידוע, למי שעדיין לא יודע, אחיו של מוריבה, הדולפין, הידוע והמוכר שלנו, מדובר בשחקן מאוד ורסטילי, נחשב בתור אחד מהכישרונות הכי גדולים על המסיעה בשנים האחרונות, אני מניח שגם דיברנו עליו הרבה בעבר, אני לא זוכר אם דיברנו עליו בפודקאסט הקודם. לדעתי כבר לפחות 2 פודקאסטים אנחנו מדברים על האיש. כן, כי הוא ידוע ככישרון מאוד גדול כבר מגיל צעיר, אבל חשוב להזכיר שהשחקן הזה עדיין בן 17, זה שחקן מאוד ורסטילי, הוא שיחק בקטלוניה כ10, הוא שיחק כקשר, הוא שיחק אפילו בצדדים, הוא שיחק כמגן שמאלי, הוא שיחק כבלם שמאלי, שחקן עם רגל שמאל, עם יכולות טכניות ופיזיות מאוד מאוד מרשימות, במיוחד לגילו. רואים אותו ככישרון מאוד גדול, ומדברים על הבדלים מבחינת המנטליות
אחיו, לפי הדיווחים. מבחינה מקצועית, נטו, מדובר בשחקן שיצליח בכדורגל בוגרים עם המנטליות שלו תהיה כמו שצריך, והכל יתקדם כמו שצריך מבחינת ההתפתחות שלו, הוא יצליח בכדורגל בוגרים, אני לא יודע אם הוא יצליח כבלם. כרגע הוא משחק כבלם בשנה האחרונה. הוא קצת הוא משחק נמוך, בברצלונה. אם הוא לא יגבר, הוא לא יכול להיות בלם. זאת אומרת, הוא 1.76 מטר, נדיר מאוד בלמים בגובה הזה. לדעתי הוא כן, גבוה הוא לא כבר גבוה למטר לבלם. 80, הוא לא מאוד גבוה לבלם. הוא לא גבוה לבלם, אבל העוצמות הפיזיות שלו והיכולות הטכניות שלו, לדעתי הוא הרבה יותר הצליח בתור מגן. לדעתי הסיבה שהוא עבר לבלם זה בגלל שהוא רואה את המצב מבחינת הבלמים השמאליים גם בשוק העולמי וגם בברסה, במיוחד בשנים האחרונות, אבל מדובר בשחקן מאוד מאוד מוכשר, ונראה איך ההתפתחות שלו תהיה בהמשך. הוא רק בן 17, חשוב להזכיר. אני חשוב לי להוסיף, הנה במשחק ההכנה הראשון של ברסה אתלטיק לעונה הזאת, הוא שיחק כמגן שמאלי, הוא לא שיחק כבלם. אני לא בטוח, אנחנו מדברים עליו כבלם הרבה מאוד זמן, כי ככה הוא שיחק בשנים האחרונות, אני בכלל לא בטוח שאנחנו לא בכלל נראה אותו כמגן שמאלי או כקשר אחורי. אני חושב שלשם בסוף מייעדים אותו, למרות שמחזיקים ממנו גם בתור בלם. לא סתם, עכשיו אני אתן עוד קצת למונופול השמות, אני אתן עוד קצת. לא סתם הביאו במועדון שני בלמים שנמצאים היום, לדעתי, לפניו בהיררכיה בברסה אתלטיק. אחד זה ג'ואלסין אונשטיין, שלמרות השם שלו הוא לא יהודי, הוא סורינמי שמשחק בנבחרות הצעירות של הולנד, שהוא גם בלם שמאלי, כן גבוה מאוד, 1.88 אם אני לא טועה, מאוד פיזי, מצוין עם הכדור. לדעתי המועדון שרכש אותו בינואר לקבוצת הנוער מאוד מאוד מחזיק ממנו. הייתה לו בעיה של קשירות, כי הוא קרוב לשנה ישב בחוץ, בגלל שהוא לא חידש חוזה בגנק בבלגיה, אבל אחרי הקיץ עכשיו, בקדם עונה, הוא פותח בברסה אתלטיק. לדעתי זאת הייתה הסיבה שלא הביאו אותו לקבוצה הראשונה, להקדם עונה. אני חושב שהוא עתיד להיות האימור של ברסה בלמסיה על בלם שמאלי, ולצידו יש את חפיז גריבה. גריבה, כן. שהוא, כן, הוא גנאי שלפני שנה וחצי הגיע לקבוצה, בעצם כשמלאו לו 18, והוא גם משחק עם שתי הרגליים, מהיר מאוד, חזק מאוד, מצוין עם הכדור. הוא גם הוזמן על ידי פליק למחנה האימונים של קדם העונה, אבל לצערו ולצערנו הוא תפסה אותו מחלה, הוא היה עם שפעת או איזושהי מחלת התקררות, או פיק ברכיים, אני לא יודע מה היה לו שם, אבל הוא לא שיחק בקבוצה, והוא גם לא יצא למחנה האימונים באנגליה. אז גריבה ואונשטיין, תזכרו את השמות. אחד מהם יעלה לדעתכם השנה כקבוע לבוגרת, או קורטז, או בוודאי לא קורומה. קורומה, יש לומר, זה שמו המלא. קורומה לא יעלה השנה? נכון, אני מסכים. מעולה. אוקיי, שאלנו, מי מהם יעלה השנה לבוגרים, לדעתכם, נראה אותו קבוע משחק, או שאף אחד מהארבעה האלה? אם יש מישהו שיעלה לקבוצה הבוגרת, לדעתי זה יהיה קורטס, זה שחקן שבאמת יש לו את כל הכלים כדי להצליח בתור בלם בכדורגל בוגרים, בקבוצה הבוגרת, יש לו משחק רגל מצוין, יש לו את הגובה, יש לו את הפיזיות, הוא 1.90 מטר, יש לו את כל מה שצריך כדי להצליח בתור בלם. את שאר השחקנים, אני לא רואה אותם משתלבים בקבוצה הבוגרת, במיוחד אונשטיין, ואני פשוט לא רואה אותם משתלבים בקבוצה הבוגרת. אונשטיין רק עכשיו הגיע, חפיז גריבה עדיין בדינמיקה של ברסה אתלטיק. אם יהיה מישהו מבינו לבין בבא קורומה, זה יהיה חפיז גריבה, אבל לבבא קורומה יש עוד הרבה התפתחות עד שהוא יוכל לשחק בכדורגל בוגרים, גם מבחינה פיזית, גם מבחינת הפיתוח של המשחק שלו. טוב, הוא גם בוגר, צריך להגיד בשנתיים, 3, אפילו 4 במקרה של בבא קורומה בעניין הזה. בואו נפתח את נושא ההגנה, אז דיברנו על הגנה, בואו נדבר על מגנים. זאת איזושהי עמדה שכבר חשבנו שיש לנו שקט, שבלדה לוקח את צד שמאל וקונדה לוקח את צד ימין. בינתיים שניהם נהנו במרכאות מעונה לא טובה, קנסלו קצת חיפה, גרסיה לקח קצת ימינה, כל מיני דברים. איפה התקוות שלנו שם באזור הזה? קודם כל בלדה צריך לזכור, אני לא מצטרף תראה, הייתה לו עונה לא טובה, אין ספק, אבל בסוף הוא בן 22. תסתכלו על גרימלדו, תסתכלו על גופוריה, איפה הם היו בגיל 22, יש לו עוד הרבה מקום להשתפר, והרבה פוטנציאל, הפוטנציאל קיים. ועדיין, טוב מאוד שיש לו את קנסלו. לא הספדנו אותו, אבל שאתה רואה מה קוקוריה עשה בספרד במונדיאל,
אתה רואה מה בלדה עשה הוא שנה לא עשה את שעברה זה בגיל אצלנו. 22, הכל בסדר, אני אומר, כן. טוב שיש לו תחרות, טוב שיש לו את קנסלו איתו, לטווח הרחוק, קנסלו בעוד שנתיים הולך, מישהו יצטרך לרשת את מקומו. אז ג'ופרי טורנס ממש as we speak נראה שהוא בדרך לאייקס, דיברו בהתחלה על השאלה, נראה שזה הולך להיות העברה עם 50% ממחירה עתידית ועם בייבק, ויש לנו כישרון אחר שעולה, ואנחנו לא יודע אם השנה נראה אותו, אבל הוא בהחלט שם לדבר ולהזכיר אותו, אנחנו נזכיר אותו בפעם הראשונה, זה שמו ג'ורדי פסקר, ודניאל, מה אתה רוצה לספר עליו? ג'ורדי פסקר זה מגן שמאלי שפרץ ממש בשנה האחרונה, הוא תמיד היה ידוע ככישרון סולידי בלמסיע, אבל הוא לא נתפס בתור שחקן שיש לו תקרה לקבוצה הבוגרת, לפני הפריצה שלו. הפריצה שלו קודם כל לובטה על ידי כמובן גדילה פיזית מאוד משמעותית, וגם התקדמות בכל ההיבטים של המשחק. הוא נתן קמפיין מצוין, הוא השתפר מאוד במובן של כדורי רוחב ובמובן הפיזי. כרגע הוא מוכר ונחשב בתור אחד מהכישרונות ההגנתיים הכי מעניינים בלמסיע, ועל ידי הרבה מאוד אנשים כאחד מהכישרונות בכללי הכי מסקרנים בלמסיע. שווה מאוד לעקוב אחר בהמשך. יפה, אז תזכרו את השם, ג'ורדי פסקר או פסקואר? פסקר לדעתי. גם אני חושב. טוב, אנחנו עוד נגיד, זה מסוג השחקנים שהם יעלו לבוגרים, אז אנחנו נגיד את השם שלו כמה פעמים לא נכון, ואז אנחנו נגלה איך באמת קוראים לו. פתאום, כמו מר גיו בזמנו, שאני זוכר בפודקאסט שאמרנו עליו מר גויו, ואז שהוא עלה, פתחו את זה ודיברו על איך באמת אמורים לבטא את השם שלו. עד היום אנחנו... קשוח. עד היום לא יודעים אם אומרים כסי או כסי, יום אחד אנחנו נבין את זה. אני רוצה לפתוח סוגריים קטנים, ופה שי, גם אתה נשמח אם תצטרף לדיון. אחד הדברים שהבנו שברצלונה רוצה לעשות בעונות הקרובות, זה להפסיק להשאיל שחקנים סתם, או למכור אותם ככה באיזה זכות סופי, אלא באופן קבוע וגורף, אם מוכרים שחקנים, זה רק עם אחוזים על המחירה הבאה, וראינו את ריאל עושה מזה הרבה כסף בזמן האחרון, וגם את עצמי, גם אותנו בעצם פה ושם, ואפשרות החזרה, שזה הדבר הכי חשוב, זאת אומרת אפשרות קנייה מחדש, כדי שלא ניתקל בעוד כל מיני מקרים כמו קוקוריה וכאלה, שאתה מת להחזיר אותו, אבל זה לא קורה. מוכרים את זה כאיזושהי מדיניות חדשה, אבל בסוף לא ממציאים פה שום דבר חדש. ברסה עושה את זה כבר כמה שנים טובות, היא מוכרת שחקנים עם בייבק ועם אחוזים ממחירה עתידית, עשו את זה עם יאן וירג'ילי שנה שעברה, עשו את זה עם הרבה מאוד שמות בעבר. לפעמים זה עובד יפה, לפעמים אנחנו מרוויחים מזה כסף לא רע, כמו במקרים של טודיבו בזמנו, ואולי נרוויח הקיץ מעבדה, ועוד שמות כאלה ואחרים, לפעמים אבל זה גם לא מצליח, כי הנה עובדה, שחקנים כמו מיקה מרמול ואוסקר מינגסה, שהיה לנו 50% על מחירה העתידית שלהם, ושניהם סיימו בקיץ האחרון חוזה, ועזבו ב0 שקלים, ואנחנו גם קיבלנו 0 על העזיבות שלהם. אז המדיניות הזאת היא נחמדה, בסוף אם יש לך שחקן שאתה לא בונה עליו, ואתה יכול לקבל עליו לא 5 מיליון ו50%, אלא לקבל עליו 20 מיליון, או כמו מדריד מכרו את גונזלו שלהם ב40 מיליון, אז זה תמיד עדיף לדעתי. תן לי, אין חבר נאמן כמו כסף מזומן בסופו של דבר. ואין הרבה מזה לברצלונה. לא לשבור לי פה כוסות. לא, נפל לי טוש. אני כותב דברים לזכור, זה הרבה שמות פה. צריך לזכור, אגב, מינגזה, דיברנו עליו, אז מינגזה שחקן שעזב את, וכדאי לזכור את זה, בכלל אני אומר לא יודעים, עזב את ברסה, את הקבוצה הבוגרת, כשחקן סופר מושמץ, היו חגיגות ברחבי ברסמניה ביום שהוא עזב לסלטה ויגו, ופתאום הוא נהיה אחלה שחקן, זאת אומרת נהיה אחלה מגן, הגיע לנבחרת, שי, שחקן אלופת העולם, באופן יחסי, לא חשבנו לא היה בסגל. נדמה לי שהוא כנראה בסגל. לא. ואם הוא לא היה בסגל, אז הוא היה סף הסגל, הוא היה ממש... גם במוקדמות כמה משחקים. גם לא, זה השנה שעברה, היה לו איזה רצף משחקים טוב, הוא הגיע לנבחרת, אבל זהו, שם זה נגמר. וזה לא היה נראה ככה, שהוא עזב אותנו, זה היה נראה, וואלה, טוב שהוא הלך, כי באיש, באמת, אם הוא יגמור את הקריירה בהפועל פתח תקווה, בלי לזלזל, יודע הפועל פתח תקווה, אוהבים אותם, זה יהיה מזל. ווואלה, חצב לעצמו קריירה יפה. גם בלמסיע, צריך לציין בלמסיע, שהוא לא היה ידוע בתור כישרון גדול, הוא היה שחקן ממוצע, אולי פלוס בלמסיע? הוא עדיין ממוצע. כן, אבל לא שחקן שהייתם מצפה ממנו להיות
בקריירה כזאת בכדורגל בוגרים, לדעתי. הזכרתם את יאן וירג'ילי, שחקן שלדעתי אנחנו מדברים עליו ז'אן, פה... חבר'ה, ז'אן, לא יאן. ז'אן. עשית אותו פיני. כן, ז'אן וירג'ילי, בכלל יש לו שם קצת, לא יודע, לא ספרדי כל כך, לא יודע, בטח איזה מוצא. הכינוי של לפורטה זה ז'אן לפורטה. כן, אבל וירג'ילי, אני לא יודע, זה לא נשמע לי ספרדי ב100%. בכל מקרה, ז'אן וירג'ילי, שחקן מוכשר, מרשים, אני חשבתי שהוא יעלה לקבוצה הבוגרת וישחק שם, הוא שאל שנה שעברה, היה לו רע, דיברו על זה שהוא יחזור, אולי, בינתיים קנו את גורדון על העמדה שלו, והוא לא חוזר. הוא לא יחזור, הוא יחזור רק אם יעשו מהלך של לקנות אותו ולמכור אותו עם פרופיט. שנה שעברה הוא לא רצה להישאר בברסה אתלטיק, הוא חיפש לעזוב. בדיעבד צדק, עבר בהעברה של כמה מיליונים נחמדים, עם 50% בייבק, ובייבק, 40% סליחה, ובייבק, למיורקה, למרות שמיורקה ירדו ליגה הוא התבלט שם לטובה, לא כל כך נתן מספרים, אבל שיחק טוב. הוא לא לרמה עדיין של ברסה, למרות שהוא כישרון אדיר, ואני יודע שגם דניאל מאוד מאוד אוהב אותו, גם אני מאוד מחזיק ממנו. לדעתי בברסה, בטח אחרי העברה של ג'סי ביסי, הוא לא יחזור. אם הוא יחזור זה רק במהלך באמת של למכור אותו הלאה. כן, הביאו בעצם על הבלטה שלו פוצצו שחקנים, אדם שהדיימי יכול לשחק בשני הצדדים, בכלל לא משאיר לו הרבה אופציות. דיברנו על הרבה שמות, אני לא זוכר, תטעו אותי אם אני צודק, על ראול אקספוסיטו דיברנו? דיברנו שנה שעברה, דיברנו. לא, השנה דיברנו עליו? השנה עוד לא. הנה, דניאל, דבר עליו. ראול אקספוזיטו זה אחד כמו שדן אמר, אחד מהאהובים עליי באופן אישי. זה שחקן שאם יש שחקן שאפשר להגיד עליו שהוא הקפיטה של המסיע, מדובר בראול, שחקן שגם אוריאן ברעיון שעשינו איתו עוד ב-2024, בחר כשחקן שהוא הכי מעריך מבחינה מקצועית, הוא אמר עליו שהוא נותן הכל על המגרש, הוא משחק הכי הרבה מכולם, שחקן שנלחם בשביל כולנו, אף פעם לא מתלונן, שחקן מעולה ויש לו עתיד גדול, זה מה שאוריאן אמר ברעיון שלו. ז'רום מרסט השווה אותו לפויול, זה לא שחקן נוצץ, אנחנו מדברים פה על הרבה שחקנים, על דוד מורנו, שנדבר עליו בהמשך, על ברימה טונקרה, שכולכם כבר שמעתם עליו וכנראה מכירים. ראול אקספוזיטו הוא לא שחקן נוצץ, הוא שחקן שייתן את הדם ואת הנשמה שלו על המגרש, זה שחקן שבצדק משווים לפויול, כי הוא מגן על הקבוצה שלו, הוא מגן על כל כדור, וזה לדעתי השחקנים שכל קבוצה צריכה, שחקנים כמו גבי, שחקנים שיתנו הכל בשביל הסמל, וזה מה שאנחנו מרגישים כאוהדים. יפה, אז ראול אקספוזיטו, אנחנו, לא יודעים, כל נקרא לא עולה בינתיים לקבוצה הבוגרת, זה די מסכם לנו את נושא ההגנה, אתם רוצים להגיד כמה מילים על צ'אבי אספר? צ'אבי אספר, גם הוא אחד משלושת השמות שפליק דיבר עליהם כשחקנים שמרשימים אותו מאוד, הוא כבר טכנית, הוא לא יישאר בברסה אתלטיק השנה, זה או שהוא ימצא מקום, או שפליק ייתן לו מקום בסגל בקבוצה הראשונה, או שהוא יצא להשאלה, או מחירה עם בייבק כלשהי, לדעתי זה או הוא או פורט, כאילו אחד מהם יישאר ואחד מהם יעזוב בצורה כזו או אחרת. נכון להיום, לדעתי, מבחינת פליק, צ'אבי אספרט יותר נוטה להישאר מאשר פורט, למרות שגם פורט נתן עונה יפה סך הכל באלצ'ה. אנחנו נחכה עד סוף הקיץ ונראה. צ'אבי אספר יותר ורסטילי, יכול בעצם לשחק גם כקשר, לשחק בנבחרת ספרד, לא בנבחרת הבוגרת כמובן, שחק בנבחרת הנוער בקיץ, נתן הופעה אדירה כקשר, מצד שני אם יש עמדה שאתה לא רוצה לעשות לה הסבה בברצלונה זה קשר, ושם כמו שאמרנו יש לך עוד פחות מה לחפש. עמדת המקור שלו היא קשר, הוא סב להיות מגן ימני, זהו. חשוב לציין שגם אקטור פורט הוא לא מגן ימני במקור, שניהם שחקנים שהוסתו גם עקב ההתפתחות האינדיבידואלית שלהם, וגם עקב הצרכים של הקבוצה. אקטור פורט התחיל כבלם, ועבר להיות מגן ימני, וצ'אבי אספרט כאמור התחיל כקשר, ועבר להיות מגן ימני. לדעתי, הייתי שם את הצ'יפים שלי על צ'אבי אספרט לעתיד, אני חושב שהוא יסתגל הרבה יותר טוב לכדורגל בוגרים מאשר אקטור פורט. אגב, פורט שיחק קצת כבלם נגד בירמינגהם, כשהוא עלה נגד בירמינגהם שבוע שעבר, פליק שם אותו בלם. לא רק זה, אפילו שיחק נדמה לי עם סרט הקפטן קצת, שזה בכלל דרמה בפני עצמה. לא שהיו שם הרבה אופציות יוצאות דופן על המגרש להיות הקפטן. אולי אוריאן, פחות או יותר השני הכי ותיק שם.
זה פחות או יותר מכסה לנו את ההגנה, צריך להזכיר, גם ההגנה שלנו בקבוצה הבוגרת, מפוצצת עם אראוחו ועם קונדה ועם בלדה ועם, תעזרו לי, קריסטיאנסן, לא תשכח את קריסטיאנסן. וגרסיה, וקנסלו, מרטין. כן, וג'רארד מרטין, נכון, איך שכחנו, ובינתיים, אגב, מכולם, הוא זה שיפתח בהרכב, יחד עם קוברסי. קיצור, גם לחבר'ה האלה המוכשרים לא יהיה קל להיכנס, לא לקבוצה הבוגרת, ובטח שלא להרכב, נחזיק להם אצבעות, ועכשיו לעמדה האהובה עליכם, הקישור, אנחנו עוברים לקישור, ולפני שאנחנו נגיע לברימה טונקרה, שהוא באמת, בוא נגיד, מהכוכבים נוצצים שאנחנו נדבר עליהם היום בדור הזה, אז בואו נתחיל תמיד, כי אנחנו בכל שנה מדברים עליהם, בני הדודים טוני וגיה פרננדז, כל שנה אנחנו מדברים עליהם, שי משתפך, דניאל משתפך, עידן בהתרגשות בכל הגוף, עומדות לו השערות בזקן, מרוב התרגשות, ובסוף אנחנו מקבלים 2.25 דקות בקבוצה הבוגרת, וזה במשותף לשני הבני דודים. אז בני הדודים פרננדז, אין קשר לצ'אבי פרננדז, לאן? מדובר בשני שחקנים לדעתי, שיש להם סיטואציות מאוד שונות. גיה לא הצליח להסתגל לכדורגל בוגרים בצורה שציפו לה, הוא שחקן שהוא יותר קשר, רחבה לרחבה, בוקס טו בוקס, הייתי אולי אומר שהוא יכול להיות 6 בכדורגל בוגרים, הוא לא הסתגל כמו שציפו, למרות שהוא שחקן מאוד מאוד מוכשר. טוני זה סיפור אחר, הוא נתן עונה מצוינת בברסה אתלטיק, מדובר בשחקן שמבחינת איכות, הוא יכול לחלוטין לשחק בברצלונה, והוא שחקן מיוחד מאוד, אבל אני לא יודע אם יש מקום שפליק יכול להכניס אותו אליו בתבנית הנוכחית של הקבוצה הבוגרת. אם הייתי רואה אותו נכנס איפשהו, הייתי רואה אותו נכנס בתור 10, בעמדה של דני אולמו. המועדון עדיין בונה עליו, הוא רוצה לחדש לו את החוזה לפי הדיווחים עד 2031, ולראות בהתאם למה הוא עושה בקדם העונה, אם הוא רוצה להשאיל אותו, או שישלב בקבוצה הבוגרת, לפי מה שפליק יגיד כמובן. בנוגע לגיה, גם רוצים לחדש לו את החוזה, אבל הכיוון הוא כרגע יותר להשאלה, אז לא הייתי מספיד אותם עדיין, אבל במקרה של גיה, כנראה שאחרי השאלה, מעטים השחקנים שחוזרים מהשאלה, המקרה של טוני תלוי בטיימינג, והאם הוא יצליח לזכות בליבו של פליק. רפיניה, אח של תיאגו, שלדעתי הוא שאל וחזר איזה סדר גודל של 8 פעמים לקבוצה הבוגרת, ולא הצליח באף אחד מהמקרים, אגב פרש הקיץ אני חושב, וכולו בין 33, 34. מישהו מהבני דודים פרננדז האלה נראה אותם השנה משתלב, צריך להגיד עוד מילה בעניין הזה, שעם כל הכבוד הם פשוט בעמדות, שכאילו, גם אם אתה נורא טוב, כאילו, את מי תחליף? את למין, את רפיניה, את פרמין, את אולמו, את פדרי, את מי תחליף שם? זה כמו שדיברנו על אוריאן, אלה עמדות שמאוד מאוד קשה להצליח בהן. על גיה פרננדז, אני מצטרף למה שדניאל אמר, דיברו עליו מגיל מאוד צעיר ככישרון על, איפשהו במעבר הזה, גם שלו לבוגרים, וגם איפשהו בשינוי השיטה בברסה, שזה כבר לא, אין לך בוקס טו בוקס, אתה צריך עוד דאבל פיבוט או 10, אז ב-10 יש אופציות יותר טובות ממנו, בדאבל פיבוט הוא לא מספיק, לפחות נכון להיום, הוא לא מספיק טוב כדי לתפוס את העמדה שלו. גם בברסה אתלטיק הייתה לו עונה מאוד בעייתית, הוא היה פצוע, יצא מהקצב של הקבוצה, איבד את המקום בהרכב בשלב מסוים. נחכה ונראה, הוא עדיין שחקן מאוד מאוד מוכשר שיכול פתאום להתפוצץ, אבל נכון להיום יש הרבה יותר סיכוי שאנחנו נמכור אותו עם בייבק. ולגבי טוני, אני פחות אופטימי אולי מדניאל, אני חושב שגם הוא שחקן שיכול לשחק, מצד אחד הוא ורסטילי, יכול לשחק בכמה עמדות, אבל אין אף עמדה שאני יכול להגיד שהוא יכול להשתלט עליה בברסה, אפילו כשחקן מחליף. מה עם ידידנו פרנקי דה יונג הקטלוני? אז טוני מרקס זה פרויקט אישי של פליק, זה שחקן שהיה מחליף לאורך כל התקופה שלו בלמסיה, זה שחקן שאף פעם לא בלט, אף פעם לא יעדו אותו בכלל לבוגרת, זאת הייתה הפתעה מאוד גדולה ברגע שהוא זומן להתאמן עם הבוגרים, זה לא משהו חדש, אגב, זה כבר משהו שקרה בעונה החולפת, לא ציפו שהוא יעלה לבוגרים, אבל פליק מאוד אוהב את הנתונים הפיזיים שלו, והוא נראה די טוב, צריך להגיד את האמת,
לא תמיד השחקנים שאתה מצפה שהיו לבוגרת הם אלה שעולים לבוגרת. כל שחקן שנמצא בלמסי הזה, כי יש לו סט יכולות מסוים שגרם לאנשים המקצועיים להגיד, יש לו כדורגל ברגליים. אז במקרה הזה זה שחקן שפליק כן אהב, ונראה איך הוא ישלב אותו ואיך הוא באמת יהיה לאורך העונה הקרובה. שוב, אגב, אנחנו רואים את מה שאמרו באספור, אני חושב נזכור הכי טוב, שבחיים עיתוי זה בעיקר עניין של טיימינג, רואים את זה מצוין בלמסיה, בעצם אם יש לך מזל, אז אתה, לא רק יכולת, אם יש לך מזל ואתה עולה בשנים שבהם חסר מישהו בעמדה שלך, או בדיוק הקבוצה החלשה, אז אתה מוצא את עצמך מקבל צ'אנסים, ומה לעשות? קבוצה מפוצצת כישרונות, אין לי ספק שאנחנו מפספסים הרבה שחקנים על הדרך, והרבה מהשמות שאנחנו מדברים פה עליהם, הם שחקנים מעולים שפשוט לא ימצאו את עצמם משתלבים בבוגרת, כי וואלה, כי נדבר על זה, שי, בפודקאסט הבא, בתחילת עונה, אבל מה לעשות, יש הרבה שחקנים לפניהם, ואולי טוב שכך. בוא נתקדם הלאה בעמדות הקישור. אז קודם כל צריך להזכיר את היעלום שבכתר, אחד משני היעלומות שבכתר צריך להגיד ביחד עם דוד מורנו, שעליו לדבר בהמשך, אברימה טונקרה. אברימה טונקרה זה כנראה השחקן הכי מוכשר בלמסיה כרגע, לדעת רבים השחקן כמובן הכי מוכשר, אחד ממוכשרים בכדורגל העולמי, בן 16, מטר 78, שחקן שיש לו הכל, קשר מודרני, הייתי משווה אותו לקשרים כמו יאיר טורה או פוגבה, מבחינה פיזית, מבחינה טכנית, יש לו באמת הכל, יש לו מסלול קריירה שנזכיר מאוד את המסלול של אמין ימן, מבחינת ההתקדמות המטאורית שלו בין הקטגוריות, בכל מקום שהוא דרך בו הוא הציב את עצמו בתור כישרון הכי גדול, וגם עד כה בקדם העונה רואים את הכישרון שלו, רואים את הניצוצות, ורואים הרבה מאוד הערכה, גם מהצוות המקצועי וגם מהאוהדים, וחשוב להדגיש שלפי מה שמספרים ולפי גם חוויה אישית שלנו, מדובר בנער מקסים מבחינה אישית, נער מאוד צנוע, וזה משהו מאוד חשוב ברגע שיש כישרון כל כך גדול, לראות שהראש לא עף לשמיים, כמו שקרה עם למין ימל, חשוב לראות הוא גם קיבל מסה פתאום, אתה לא מאמין שזה ילד בן 16, הוא פתאום גדל, נהיה חזק, זה לא אחד שאתה יכול עם הכתף עכשיו להעיף אותו הצידה, זה שחקן הוא נולד בספרד, הוא נולד בספרד, לא, מגינאה. הוא לא נולד אבל בגמביה, הוא נולד בגמביה? נולד בגמביה, תמיד יעלו השאלות אם הוא באמת בן 16, או אולי הוא בן 56, אין לדעת בדברים האלה. אבא שלו היגר בלמסיה, הדברים האלה לא עפים. לקטלוניה ב-2007. לא, צחוק בצד, היו לא מעט מקרים, באמת. אני יודע. גם באייקס היה לא מזמן. ובעיקר אצל שחקנים כמו טונקרה, שנראה בן 16, הוא נראה מפלצת, באמת, הוא נראה בחור בנוי, רחב, ונראה משהו ממש מסת שרירים שכבר בגיל יותר מבוגר, אבל ככל הנראה הוא באמת בן 16. אם הוא לא בן 16, אגב, אם הוא בן 18, הוא ב100% עולה לבוגרת, הוא לא מסתכל אחורה, נכון? כנראה שכן, כמובן זה תמיד עניין של מי נמצא שם לפניו, אבל דני אולמו ופרמין, אני לא רואה אותו מסלק אותם בזמן הקרוב מהרכב, אבל בטווח הרחוק, כן, יכול מאוד להיות שדני אולמו עוד שנה, שנתיים, 3, ויעדו אותו כמחליף שלו לצורך. אני חושב שז'אומה מרסט כבר ציין את ההרכב שלו ל-2030, שכולל את ברימה בצד ימין, ולמין ימל כ10 מזויף, ומי שלא יהיה שם בצד שמאל. ואגב, משחק אימון השבוע מה זאת אומרת, אנטוני גורדון בין ה-28, שי, יהיה שם בצד שמאל. יכול להיות. אבל מה שעידן אמר נכון, כאילו, זה נראה כאילו זה הולך לשם, וגם פליק נשאל השבוע למין ימל כחלוץ מזויף, כן, לא, זה כאילו, זה נמצא מרחף שם. הוא אמר שעוד לא, אבל זה נמצא שם. למרות שאנחנו נדבר על זה בפודקאסטים הבאים, זה סוגר לקחת את אחד להגיד, אני לא מביא 9, ואני לוקח את אחד מהשחקנים האלה, באמת, תזרוק מטבע, תגיד למין ימל, תגיד דני אולמו, תגיד פרמין, אני לוקח אותו ואני נותן לו צ'אנס, עונה שלמה שחק 9 מזויף, לא בטוח שזה לא רעיון טוב, וזה גם פותר לך וואחד פקק בעמדות האלה. אתה יודע מה, אם ברימה ימשיך גם לגדול ולהיות כזה פיזי, יכול להיות שגם אותו ישימו בסוף כחלוץ, לא הייתי שולל שום דבר.
ניסו לתקוע אותו ככנף לתקופה מסוימת בלמסיה, זה פחות עבד נגיד ככה. זה ילד 1.78 בן 16, למי ששכח, נכון שלמין עלה בן 15.5, אבל שלמין עלה הוא היה ב1.70. היום להערכתי הוא 1.82 פלוס מינוס, רחב בהרבה. זאת אומרת, בחור כמו אברימה טונקארה יכול גם לסיים את הגדילה שלו. הוא 1.78 לאורך ולרוחב כרגע. כן, ויכול לסיים את הגדילה שלו גם 1.88, גם 86, זה לא יפתיע. לצידו, וזה גיל אחר לגמרי, זה אתם יודעים, זה בסקשן של הצעירים שאנחנו מסתכלים עליהם ממש, כאילו שהם עוד ילדים, ופתאום זה מדהים, עוברות 6 שנים בבוגרים, אז אנחנו מדברים על דוד מורנו, בעל השם המאוד ישראלי, למרות שהוא לא ישראלי והוא לא יהודי, הוא ממש מדובר פה על איזה, טוב, אסור להגיד את זה אף פעם, כי זה, אבל מסי הבא כזה, כאילו אם שמים על מישהו את הזה, זה דוד מורנו. אז לנקוש על העץ, מסי הבא זה משהו שאנחנו מנסים להימנע ממנו, מלהגיד, כי אפשר להגיד על 1,001 כישרונות שהיו מסי הבא, ורובם התערפדו מהכינוי הזה, אבל דוד מורנו אפשר לדבר עליו ככישרון בפני עצמו, למרות השם הגנרי, מדובר בשחקן סופר מיוחד, מהשחקנים שמעלים לך חיוך, ברגע שאתה רואה אותו, הוא משחק כרגע, הוא משחק בעונה הקרובה בקדת עם בית, וברגע שמישהו יראה איך שהוא משחק, הוא יבין שמדובר בכישרון על, מבחינת הטיפול בכדור, השליטה בו, השמירה על הכדור עם הגוף, מכל הרמות הטכניות מדובר בשחקן שלא רואים הרבה, ומדברים עליו בהתאם בקהילות של הלמסיה, ומדברים עליו בהתאם אנשי המקצוע, מדובר בשחקן שחייב לזכור להמשך, אם הכל יתקדם כמו שצריך, הוא יכול להגיע אחרי חוק שיכול להיות. יפה, אז תזכרו את השם, דוד מורנו. אנחנו רוצים להתקדם במעלה העמדות, אז אנחנו כבר ממש בקישור, כבר עכשיו אנחנו קישור התקפי בעצם, כי אנחנו כבר דיברנו על טונקארה ועל דוד מורנו, אבל בואו נדבר באמת על עוד קישור ועל כנפיים, וכמו שאמרנו על חלוצים כבר דיברנו, שם אין הרבה בשורות. עידן. כן, כן. בסופו של דבר, עברנו פה על רוב השמות שדיברנו, מבחינת חלוצים, דניאל בטח ירצה להרחיב גם על פודה דיאלו וגם על עוד שם. בסופו של דבר, גם עברנו כבר על רוב השמות. רגע, עוד לא דיברנו לא על פדרו רודריגז, שהוא בהחלט יש מה לדבר עליו, ואתם יודעים עוד שמות, ופודה דיאלו כמובן אנחנו נדבר עליו, אבל צריך להגיד גם ילד בן 14, אם נעשה הרכב של ברצלונה, אני יודע מה, 32, נשמח לראות בפנים את אוריאן גורן ואת פודה דיאלו ואת דוד מורנו ואת החברים האלה, אבל זה עוד יזמן. דניאל, מה יש לך להגיד עליו? פדרו רודריגז ידוע בחוגים של הרבה על המסיה בתור השחקן הכי אנדררייטד שיש לנו היום באקדמיה, מדובר בשחקן יותר אחורי מבחינת הקישור, הוא יכול לשחק כמובן בכל העמדות בקישור, אבל מדובר בשחקן שהשוני שלו והטיקט שלו, זה שהוא משחק באופן מאוד ורטיקלי. אם תראו ביצועים שלו ואם תראו אותו משחק, מדובר בשחקן שתמיד מנסה לקדם את המשחק, נותן כדורים חותכים, יש לו בישול לשער ניצחון אדיר בגשם של נוער א', תחת פול פלנס, ל3-2 מפיגור של 2-0, מהפך גדול שהם עשו בעונה האחרונה, שהוא נותן כדור אלכסוני שלא מבייש את המבשלים הטובים ביותר בהיסטוריה של המשחק, ישר לשער הניצחון בגשם, מבחינת הטיפול בכדור, מבחינת קידום המשחק, מדובר בשחקן שאומנם אנחנו לא שומעים את השם שלו הרבה, אבל כדאי לזכור את השם שלו להמשך, וזו הייתה הפתעה מאוד מאוד גדולה להרבה מאוד החברה למסיע שהוא לא זומן לקדם העונה, קבוצה בוגרת. דוד מורנו לדעתי, רק באמת מצטרף למה שדניאל אמר, בעיניי היום מהקשרים שיש בלמסיה, הוא בעצם, אני רואה אותו כהכי קרוב לקשר האחורי הקלאסי שאנחנו מכירים בברסה. הכוונה שלי שנגיד מרק ברנל ישר קופצים ומשווים אותו לבוסקץ, כי בגלל הגובה שלו ובגלל המבנה הפיזי שלו והכל, אבל מרק ברנל
בקבוצות הנוער היה 10, והיה בועט הרבה מרחוק, וגם ראינו בשנה האחרונה שהרבה מהיכולות שלו זה להיכנס לרחבה ולהבקיע שערים, זה פחות בוסקץ. דוד מורנו, מבחינת הטיפול שלו בכדור והמסירות, מה זה פחות בוסקץ? ברנל הבקיע עונה יותר שערים בוסקץ בכל הקריירה. מבוסקץ לדעתי. בקריירה, נכון, למרות שבוסקץ בתחילת הקריירה כן היו לו כמה שערים, אבל כן. בסופו של דבר, אני חושב שהוא הדבר הכי דומה לקשר קלאסי, פיבוט קלאסי של ברסה, שיש היום בלמסיה. ושוב, צריך להגיד, כל הקשרים האלה, ליבי, מוכשרים, העמדות שם מפוצצות וסגורות. אתם מדברים קצת על הכדורגל הזה, אני מכיר לי קצת את ריקי פוץ, נכון, ריקי פוץ היה יותר קדמי, אבל גם שחקן דינמי שהיה דוחף את הכדור כל הזמן, צפון דרום, מהיר, קטן, מחפה על זה בהמון דינמיות. משהו שאנחנו לא מדברים עליו, שחקן שנפל באופי. זאת אומרת, שחקן שהיה לו המון כדורגל, וחשבנו שרונלד קומן מייבש אותו, אבל הסתבר שגם צ'אבי ייבש אותו, וכנראה שהם שניהם ידעו מה הם עושים, כי בעיית אופי שלא הכרנו אותה בלמסיה, זאת אומרת, הוכרה רק בשלבים המאוחרים יותר. גם הייתה בעיית אופי, כמובן לא הכירו אותה בלמסיה, אבל זה הפך להיות מאוד ברור במהלך כעת הבוגרים שלו, הרבה מאוד אוהדים שאלו למה הוא עושה לו ככה, ולמה מייבשים אותו עד דקה מסוימת, אבל זה נהיה מאוד ברור לקראת סיום הפרק שלו בברצלונה, אבל חשוב לציין שזה לא רק עניין האופי, מדובר בשחקן שמהרגע שהוא עלה לבוגרת, הוא אפשר להגיד לא השתפר בכלום, לפי מה שאני חושב. חשוב לשחקן צעיר להתפתח ולהשתפר כדי להסתגל לכדורגל בוגרים ולנסות להיות כמה שיותר טוב, כי אין מה לעשות בברצלונה, צריך להיות מהטופ העולמי, לא מספיק להיות מוכשר, לא מספיק להיות טוב, צריך לשאוף תמיד לכמה שיותר. אני חושב שגם בלמסיה מאוד אוהבים צניעות של שחקן כשהוא עולה. ואפרופו, הזכרנו את גיא אסולין, גרימלדו בזמנו, אלן חלילוביץ', באמת, אנחנו יכולים לדבר שעות על שחקנים שלא, בעצם לא עמדו בציפיות שהיו סביבם. הרבה מהם נפלו על הדבר הזה, התנהגות, על זה שהם חשבו שהם כבר כוכבים, שהם כבר הגיעו לקבוצה הראשונה וחשבו, הנה, עכשיו אני בא לכבוש את העולם. ולא כל כך מהר, לא כל כך מהר. צריך צניעות, צריך להקשיב למאמן, צריך להשתפר בכמה וכמה אספקטים במשחק, ולא כולם יודעים לעשות את זה, כי הם בהייפ מאוד חזק, חלקם מגיעים עם הייפ מאוד חזק בלמסיה של אתה הכוכב הבא, אתה מסי הבא, אתה אינייסטה הבא, ומאוד קשה לעמוד בזה. כן, לדברים שלא ידענו, שוב, דיברנו על ריקי פוץ, כל הזמן חכינו שהוא יעלה, לא ידענו שיש לו אופי כזה, אבל גם לא היה לו אופי כזה בלמסיה. לא, פיקה שם הביא אותו למסיבות עם הנרגילות, וחגג איתו שם. ופתאום אתה רואה שזה לא מקרה, בהתחלה אתה מאשים את קומן שנותן לו לשחק, אחרי זה אתה מבין שזה כנראה לא מקרה. צריך להבין שגם חלק מהחבר'ה פה שעולים, אנחנו לא יודעים, כל אחד מהאופי שלו. אחד הדברים שמנסים לעשות בלמסיה זה כמובן פסיכולוגים, ללוות אותם, לדבר איתם על צניעות ועל דברים כאלה, להכין אותם לקפיצה המטורפת הזאת, שיום אחד אף אחד לא יודע מי אתה, ויום אחרי זה אתה לא יכול ללכת ברמבלס בלי שעוצרים אותך. זה דברים שקורים מהר מאוד. יום אחד אתה ילד ויום אחרי זה אתה כוכב. זה יהיה מעניין מאוד לראות איך קוראים הדברים האלה. יש לנו עוד שמות או שאנחנו מתחילים לסכם ולהסתכל שנייה יותר מלמעלה על הקבוצה? לפני שניגע בכישרונות שהם יותר לקראת העתיד, מי שנותרו כמובן, הייתי רוצה לגעת בשני כנפיים, כי לא נגענו באף שחקן כנף עד עכשיו. קודם כל, כמובן, נומוקו שדיברנו עליו לדעתי שנה קודמת, שחקן שציפו שהוא היה אוכל דם העונה הזאת הנוכחי בקבוצה הבוגרת, אבל לצערנו הוא קרא את הצולבת ועדיין מחוץ למגרשים, עדיין צריך להזכיר אותו, הוא אמור לחזור במהלך העונה הנוכחית. מדובר בשחקן שלפני שהוא נפצע, היה בכושר כנראה הכי טוב בלמסיה, שחקן כנף ימין, שמבחינה מקצועית יש לו הכל כדי להצליח ברמת הבוגרים, יש לו רגליים ארוכות, צעדים ארוכים, טכניקה מצוינת, הוא סחב את הקבוצות שלו, הוא השחקן הכי טוב בהם, וחשוב עדיין לשמור אותו בתודעה, מקווים מאוד שהוא יחזור. נתן את הפריצה שלו בתחילת שנה שעברה, נתן חצי עונה מדהים, מחזק את מה שדניאל אומר, ואז ראינו בשידור חי, זה היה בליגת האלופות לנוער, נפצע בשידור חי, קרא את הצולבת, זה היה מאוד כואב לראות את זה, שנה בחוץ, תשמע, לשחקן אגף שחי על מהירות, הלוואי שהוא יחזור לאותה רמה, בוא נראה איך הוא יחזור. כן, מאוד קשה לראות אותו חוזר לאותה רמה, אבל חשוב לשמור אותו בתודעה, רק בגלל רמת הכישרון שהוא הציג לאורך העונה שלו לפני הפציעה. שחקן כנף שמאל, שחשוב גם כן להזכיר,
זה שחקן שפרץ גם כן ממש לאחרונה, יורו טילס, שחקן שפרץ בנוער ב' במונדיאל למועדונים עד גיל 18, הוא נבחר ל-MVP וכבש 2 שערים אחרים בחצי הגמר, וגם נבחר להרכב העונה של הרבה מאוד מהמודל המסי, ולדעתי גם של ג'אומה מרסט. שחקן ברמה מאוד גבוהה טכנית, שכאמור פרץ ונתן קמפיין מעולה בעונה שלו בנוער ב' תחת בוש באופן כללי. חשוב גם לזכור אותו להמשך, וזה מבחינת הכנפיים. שוב, ליבי להיות כנף היום בברצלונה. לא בדיוק עמדה שאתה יכול להיכנס בטוב, אבל יש כמה שחקנים לא רעים לפניך, אבל זה עוד חזון למועד. אני רוצה שנייה לפתוח את ההסתכלות, מה שנקרא לעלות לגובה קצת יותר גבוה, ולהסתכל על שני דברים. קודם כל, אחת הבעיות של ברצלונה בעונות האחרונות, דיברנו למשל על שחקן כמו יאן וירג'ילי ושחקנים אחרים, הם לא רוצים להישאר בברסה אתלטיק, פשוט כי הם משחקת בליגה מאוד נמוכה. וזה מוגזם להם לרדת כל כך נמוך. אם בעבר ברסה אתלטיק הייתה משחקת בליגה השנייה, היום היא בליגה הרביעית, נכון? כן, בליגה הרביעית. היא הייתה במאבקים לעלות לליגה השנייה כמה שנים, ואז שנה אחת לא טובה עם הבלגן שרפה מרקז עזב, והגיע מאמן מתוך המערכת, שם הדברים לא הסתדרו והקבוצה ירדה ליגה. עונה שעברה חשבנו שהם ישר יעלו, אבל הייתה מכת פציעות קיצונית, גם סמן נומוקו ועוד כמה אחרים. וזה גם ליגה רביעית, זה ליגה שקשה לשחק בה, זה ליגה של הרבה מאוד מגרשים של דשא סינתטי, ושחקנים שבאים לשבור לך את הרגליים, ואין להם שום בעיה עם זה, וברסה אתלטיק פספסה בדקות הסיום את הפלייאוף, ולא עלתה בסופו של דבר ליגה, וחבל, נקווה שהשנה יצליחו לעלות מהליגה. זה בוץ, הליגה הזאת. שאתה מוריד לשם דוגמנים, אני אומר דוגמנים, כל השחקנים של ברסה הם חזקים, יודעים לשחק, אבל אתה מוריד לשם איזה ילד שאתה רוצה לשמור עליו, ואתה משחק בליגה רביעית מול איזה שחקן בן 35 שלא אכפת לו לשבור רגליים, אם אכפת לו, זה ליגה שהיא לא חובבנית, אבל היא לא רחוקה משם, ואתה מוצא בעיה קשה. הדוגמנים האלה צריכים להתפלש עוד בבוץ ולהתרגל לכדורגל בוגרים, זה כל הרעיון של קבוצת מילואים, לתת להם להסתגל לרמת הפיזיות, שלרוב בכדורגל ברמה הזאת, של ליגה רביעית, ליגה שלישית, הרבה יותר מקסחים שם נגיד ככה, והרבה יותר יש חופש לעשות את זה. תחשוב ששחקן כמו אוריאן, אבל שהוא רגיל לליגת האלופות לנוער, והוא רגיל שמדברים עליו בתור הכוכב הבא, והם פמפמים את זה, והוא משחק בקדם העונה עכשיו עם פליק ועם כוכבים ובצטדיונים באנגליה ועוד מעט אודינזה ובימים הקרובים. ואז אחרי שבועיים הוא מגיע לשחק בדשא סינתטי נגד קבוצת קוסילמלם, ושחקנים בני 33 שם באים ושוברים לו את הרגל, כי הם מתוסכלים שהם לא היו בגלות, ומאוד קשה, והרבה מאוד שחקנים נפצעו בעונה שעברה, זו הייתה עונה קשה מאוד לצפייה. זאת אומרת שמאוד יעזור לברסה לעלות לפחות לאזור הליגה השלישית, אם לא הליגה השנייה, ושם יהיה אפשר לגדל את הכוכבים בצורה יותר סבירה. בואו נדבר שנייה על המערכת, אז אני כל שנה שואל, מעל כל המערכת הזאת המקצועית עומד דקו, שלא זה המקום עכשיו להיכנס לתפקוד שלו, לטוב ולרע, וגם בנושא הצעירים. מי בעצם החבר'ה שמנהלים את כל הדבר הזה שנקרא למסיע, שבעצם, בואו נסביר גם לאוהדים, ברסה אתלטיק זה לא למסיע, ברסה אתלטיק זה ברסה אתלטיק, זה קבוצה נפרדת, אבל זה כמובן קבוצה שמנקזת אליה את הכישרונות היותר גדולים של המסיע, אם כי אנחנו רואים, אם בעבר כל השחקנים כמעט בדרך לברסה היו עוברים בלמסיע, ברסה אתלטיק, ברסה ב' קראו לפעם, כולל מסי, היום אנחנו כבר רואים שחקנים שמדלגים די מהר, אנסו פאטי, למין ימל, מלי קוברסיגה, כמעט בכלל לא שיחק ברסה אתלטיק או בכלל לא, אנחנו רואים שחקנים מדלגים על התחנה הזאת. כן, זו תחנה שבמקרים מסוימים אפשר גם לדלג עליה. שאלת מי מנהל, אז יש את אלסנקו, שבעצם חזר למועדון יחד עם לפורטה, אבל ממה שאני הבנתי, אולי דניאל יוכל לתת יותר פרטים, יש איזשהו שינוי מבני שנעשה בקיץ הזה, לא כל כך היו מרוצים מההתנהלות של ברסה אתלטיק בשנה שעברה, והיום הבנתי שדקו אמור גם לפקח על ברסה אתלטיק, ועל בעצם האינטגרציה של שחקנים מקבוצות על המסיע וברסה אתלטיק לקבוצה הראשונה. נראה איך זה יעבוד בפועל,
ימים יגידו. מה בגדול, ש- אלסנקו הוא המנהל של למסיה ושל ברסה אתלטיק. כבר לא ברסה אתלטיק. הוא זהו, רק למסיה למסיה, זה מה שאני אומר. ברסה אתלטיק בעצם מה היה שאני שינוי מנסה מבני. להבין, חברים, ואני לוקח פה את הסיור מוחות של כולכם, שחקן כמו אוריאן גורן, שמחר באמת הוא יכול לשחק בקבוצה הבוגרת, אז זה ברור זו החלטה כנראה בלעדית של אנזי פליק, לפי הצרכים שלו, אבל הוא יכול לשחק גם בברסה אתלטיק, הוא יכול לשחק בנוער, ואולי עוד מבחינת הגיל אפילו אולי עוד קבוצה אחת יותר נמוך, ואם לא הוא אז לידת טונקרה או לא משנה מה. מי בסוף קובע? מי קובע שהשבוע אוריאן ישחק בברסה אתלטיק, ושבוע הבא הוא בנוער, ושבוע אחרי זה הוא מתאמן? זאת אומרת, מי מסנכרן? מי האבא של כל הסיפור הלא פשוט הזה? כי זה הרבה נכסים שיכולים לשחק בהרבה מקומות. זה נעשה על ידי המחראי מלמעלה, על ידי אלקשנקו, על ידי אחרי המתודולוגיה, בתיאום כמובן עם המאמנים של הקבוצות, הם בסוף אלה שחווים את השחקנים ביום יום, וחשוב באמת להכיר את האנשים שעומדים בראש כל הדבר הזה, בראש הקבוצות. בלטי כמובן נשאר בברסה אתלטיק, היא כרגע ביחד עם הקבוצה הבוגרת מבחינת פיקוח, וכמובן, כמו שאמרתם, בעצם אחראי על כל המסיע, מבחינת המאמנים של קבוצות הנוער הבחירות, נוער א' ונוער ב', בוש נשאר המאמן של נוער ב', מאמן שעשה עבודה נהדרת בשנים האחרונות, ופלנס נשאר כמאמן של נוער א', גם מאמן שעשה עבודה נהדרת, אז חשוב להבין שבסוף מי שחווה את השחקנים האלה ביום יום, אלה המאמנים של הקבוצות, והם אלו שביחד עם האחראים קובעים מה יהיה עם השחקנים האלה הלאה ואיפה הם ישחקו. אלכסנקו בעצם קיצצו בכנפיים שלו, זאת המילה הנכונה. הוא עובר להיות אחראי על המסיע, טקו וז'ואאו אמרל, החבר שלו שהוא הביא לפני 8 חודשים, אני זוכר נכון? הם בעצם יהיו אחראים ישירים על ברסה אתלטיק, ובויאן קרקיץ' שעדיין משמש כמתווך בין הקבוצה הראשונה לקבוצת מילואים, הוא גם שמה. אחורה נותן טיפים, קצת פסיכולוגיה גם, שלא יצאו כמוהו. כן, בדיוק. מבחינת הנפילה אחר כך. מי כמוהו יודע. כן, אז שלושת אלה. שי, שחקן כמו אוריאן, אם בוא נגיד בעוד שבועיים פחות או יותר גמר החלום, ירד חזרה לאזור המחלקות האלה, ושוב, הלוואי כמה שיותר שיעלה, ברור לנו שפליק רוצה, הוא קורא להם, פליק רוצה שהוא יתאמן איתם, פליק קורא ואין שאלות. מי יקבע באמת אם הוא הולך לנוער, הוא הולך לברסה אתלטיק, הוא מג'נגל ביניהם? לדעתי הוא לא יחזור לנוער א' יותר, דניאל, תקנו אותי מה ברסה אתלטיק. ברסה אתלטיק לדעתי all the way. הוא בברסה אתלטיק, אבל לא הייתי שולל על זה שבליגת האלופות לנוער ייתנו לו לרוץ. גיה קיבל שם דקות לפני שנה, זה יכול לקרות. נכון. ושוב אני מציק לכם, יש איזה, זאת אומרת, יושב איזה דקו למעלה, אומר רגע חבר'ה בוא אל תיגעו, בוא כן תיגעו. זה לא דיקטטורה. זאת אומרת, שוב, אני הבנתי שפליק רוצה מישהו, פליק הוא אלוהים, מבחינה הזאת, הוא רוצה גם את דיאלו מחר, אז דיאלו יעלה להתאמן. אבל מה קורה? בסוף יש היררכיה, מאמן, אם פליק רוצה שחקן, הוא יהיה אצלו. אחרי פליק יש את בלטי בברסה אתלטיק, אם הוא רוצה שחקן מהנוער, הוא יביא אותו. זאת אומרת, בלטי מעלה שחקן, למרות שלפעמים לנוער... אף אחד לא יגיד לו, לא, השחקן הזה נשאר בנוער עכשיו. למה אני שואל? כי לנוער יש מטרות, כמו שאמרתם, לנוער יש ליגת אלופות, לנוער יש מטרות, לנוער יש יוקרה, לנצח את ריאל, כל מיני דברים. זה ריב ודברים, זה נעשה הכל ביחד, זה מערכת שהיא חממה עבור השחקנים, ובסוף המטרה, כולם מבינים את ההיררכיה שלהם, כולם מבינים שבסוף המטרה זה שהשחקן יגיע לקבוצה הבוגרת, השחקן, הכל מיועד בעצם לקבוצה הבוגרת, אבל בעצם מנסים גם להתחשב ביכולות של השחקן, בצרכים של השחקן, וגם בצרכים של הקבוצה. זה דין ודברים שנעשה בין כל המעורבים בדבר, כדי להבטיח שיהיה כמה שיותר טוב גם לשחקן, וגם לקבוצה. כמה הנזי פליק מעורב, שוב, לא במי שמשחק אצלו, זה ברור, אלא במי משחק איפה שהוא לא אצלו. זאת אומרת, לבוא ולהגיד, לא יודע מה, אני ז'ופרי טורנס, לא ישחק אצלי, אבל אני רוצה לראות אותו עכשיו חצי עונה בפה או בשם או ז'ופרי באייקס. לא, כדוגמה, אני יודע, הולך לשחק עם טרשטגן, ואוסקר גלוך, שיהיה בהצלחה, אבל בגדול, זאת אומרת, כמה פליק מעורב בדברים האלה, או שאם זה לא אצלו, אז פליק לא מתעסק בדברים האלה? פליק כמה וכמה פעמים בא לראות משחקים של ברסה אתלטיק, גם בעונה שעברה,
אחת ההפתעות שהוא הפתיע בעצם בזמנו את בויאן ואת דקו, זה שהוא הביא דוח מפורט על שחקני למסיה, שהוא רואה אותם כפוטנציאלים לקבוצה הראשונה, כשהם בעצם ראיינו אותו לתפקיד של המאמן. יש לו צוות של אנליסטים, צוות של סקאוטים שהם שלו, שהם בעצם עוברים ועוקבים אחרי השחקנים שלא משחקים כרגע בקבוצה הראשונה, אם זה מושאלים, אם זה שחקנים עם בייבק, ואם זה שחקנים בקבוצות הצעירות יותר. גם פה יש מערכת שנותנת תמיכה, אני לא חושב שפליק יושב על לינקים ביוטיוב של לאו סאקה ורואה משחקים של קבוצת נוער ב'. אגב, מי שלא יודע, לאו סאקה שחקן נוער של ברסה, שחקן בלמסיה, שיש לו ערוץ יוטיוב, שהוא מעלה קליפים של שחקנים. קודם כל כבר יש לו אחלה שם לשחקן ברסה, אבל מן הסתם גם קראו על שמו באיזושהי דרך, אבל מי יודע. אני רוצה לשאול עוד דבר אחד, אז דיברנו על המסיע וכל המערכת, עוד דבר אחד שחשוב לי, ותקנו אותי אם אני טועה, ושנסביר לאוהדים, למסיע הרי חוץ מזה שזה אקדמיית כדורגל, וזה גם בית. זאת אומרת, אוריאן גורן למשל, ושחקנים עד גיל 18 הם גם גרים בלמסיע. זאת אומרת, נעזוב שנייה באיזה קבוצה הם משחקים, הם בבוגרת, בברסה אתלטיק או בנוער, בסוף הבית שלהם הוא בלמסיע, נכון? זה מתחם שלם שהם לומדים בו, ישנים בו, יש שחקנים שכן גרים עם המשפחה שלהם, אבל שחקנים יכולים לבחור לגור שם, ויש שם מעטפת כוללת. עד איזה גיל זה? זאת אומרת, זה עד גיל 18, נכון? אחרי גיל 18 אתה עובר באופן אוטומטי, אבל אתה יכול גם לצאת לפני. נגיד שחקן כמו למין ימל הפסיק לגור שם, שהיה ברור שהוא שחקן בוגרת לכל דבר. העוף גוזל הוא טבעי, אבל הייתי חושב שאם שחקן ירצה להישאר עד גילאים מופלגים של המסיע, שזה כבר גילאי 19-20, אני לא חושב שיעמידו בפניו מכשולים יותר מדי. בזמנו גבי היה גר שם שהוא כבר שיחק בקבוצה הראשונה, ולא זוכר מי זה, נדמה לי ברימה שדיבר על זה, אז שאיזה מדהים זה שאתה יושב בחדר אוכל עם השחקנים, פתאום גבי יושב. אבל זה גם באיזשהו מקום, יש בזה, דיברת על אוף גוזל, אז הפוך, יש איזו ירידה לקרקע, נגיד שחקן כמו אוריאן או טונקרה מסתובבים עכשיו במלונות ובמסע האימונים של הקבוצה וכל זה, ואוטוטו הם חוזרים לברצלונה והם חוזרים לחדר שלהם, אולי עם שותף, אולי עם שני שותפים, אני לא יודע, חדרים שם, ולחדר אוכל ולמקלחות, כאילו הם חוזרים לפנימיה. זה משהו שנעשה באופן מכוון. ברגע שהשחקנים עוברים בין הקטגוריות, חשוב שהם יכירו אחד את השני, ידעו לפחות את הבסיסי אחד על השני, ושתהיה להם כייה מסוימת, כי בסוף הם צריכים לשחק ביחד והם חלק מאותו המועדון. אנחנו בכל עונה, אחד הדברים הקבועים שאנחנו עושים, אחרי שאנחנו עוברים על רשימת השחקנים, שאני שואל אתכם, וזה אני שואל את שי, וגם לרוב הוא לא מתחמק מזה, שי, מכל השמות האלה שדיברנו עליהם, לא לעתיד, עתיד עוד רחוק, לעונה הקרובה. מי מהם באמת ייכנס בעונה הקרובה? שוב, אני לא מדבר עכשיו על למין ימל הבא, אבל שחקן שנראה אותו משחק 10 משחקים בליגה, 2 משחקים באלופות, זאת אומרת, לא חבר'ה שאתם יודעים, 2 משחקים בסיבוב ח' בגביע. מי באמת מכל השמות האלה שדיברנו עליהם, ושוב, לא אלה שכבר שיחקו, כן, לא צ'אבי אספר ואלה, מי נראה השנה פורץ את הדרך, ושאתם יודעים, שנה הבאה כבר לא יהיה מה לדבר עליו בפודקאסט הזה, והוא כבר יהיה שחקן הקבוצה הבוגרת לכל דבר. אם בכלל. אני נכנסתי את גיה פרננדס שנה שעברה, נראה לי, נכון? אז אני לא אגיד את זה לברימה ואוריאן, אני שותה. עד היום מאשימים אותך במשפחה שם על ה... משפחת פרננדס עכשיו, יש לי תמונה שם. בוא נגיד שעדיף שלא תגיע לברצלונה בזמן הקרוב. על אפך ועל חמותך. אני חושב שכרגע באמת ברימה הכי קרוב, למרות שהעמדה שלו היא מלאה בשחקנים, אבל מצד שני גם מלאה בשחקנים כמו דני אולמו ופרמין, שיש להם את התקופות שבהם הם פצועים בעונה, הלוואי שלא יהיה, אבל אתה יודע, בדרך כלל זה מה שקורה. אני מאמין שהוא יקבל דקות לפחות בגביע, הוא לדעתי הכי קרוב לקבל דקות. זה מהשחקנים חמזה, אנחנו לא מחשיבים אותו כשחקן למסיע, למרות שהוא שיחק בנוער א', אבל חמזה, תשמע, כרגע, אנחנו אולי מתקרבים ליום שבו הוא החלוץ הראשון שלנו. לא, אבל חמזה, שי, תקן אותי אם אני, חמזה מקבל מספר כנראה, עד 25, אין פה, אלא אם נביא... במצב הנוכחי, כן.
האמת שאם, שוב, לא נפתח את זה פה את הדיון, אבל אם פרן גם עוזב, ולפחות עד שיקנה חלוץ, אפילו אם יקנה אלוורז או משהו כזה, חמזה נכון להיום הוא חלוץ טבעי, מחליף, לכל הפחות, אם לא פותח. אז חמזה באמת ברור מתוך הדברים האלה, אבל כמו שאמרנו, הוא לא למסיע אמיתי, הוא לא גדל בלמסיע, הוא גדל במצרים, סיפור אחר. גם האידיאל זה באמת לתת לו את הזמן, כי יש עוד עבודה עליו, זה נחמד לקפוץ להייפ שלו, ולראות את הגול שלו בפנדל, ונחמד, ולראות את איך הוא הגיע לריבאונד בגול השני נגד בירמינגהאם, הכל טוב ויפה. בוא תראה מה רונלדו עשה משאר בפנדל, קודם כל חגיגות של זה, ובאמת, משארי הנוקאוט הגדולים בכל הזמנים. לגמרי, אבל הוא שחקן שבעיניי יש לו עוד הרבה להשתפר בנגיעה הראשונה שלו, התאום שלו עדיין לא מספיק טוב בשביל להיות חלוץ בכיר בברסה, למרות שהפוטנציאל שם והנתונים הפיזיים שם. הלנד המצרים קוראים לו, אבל נחכה ונראה. ראינו אותו במונדיאל, צריך לזכור שלא ראינו אותו רק אתם ראיתם אותו שנה שעברה ברסה אתלטיק ובנוער, אנחנו ראינו אותו, בעצם הגיע רק בחצי העונה, הגיע בינואר ושיחק, כן. רק לקח לו זמן גם עד שהוא שיחק, והוא שיחק בעיקר בנוער א', שם אוריאן בישל לו כמה שערים יפים. אבל ראינו אותו במונדיאל, יש לו כדורגל. במונדיאל הוא היה במצרים, כן. חוץ מזה הוא עדיין צריך להסתגל לברצלונה, הוא עדיין בתקופת הסתגלות, וזה יפה מאוד לראות שהוא כבר מצליח להביא דברים על המגרש. אני הייתי שם את הצ'יפים שלי, בהמשך לשאלתך, דווקא על אלברו קורטס, מכוח הנסיבות. בנם שמאלי, כולנו מכירים את קריסטנסן, ואת רמת השבירות שלו, ולדעתי לאלברו קורטס יש את כל מה שצריך כדי להיות שחקן שימושי להנזי פליק בעונה הקרובה. מזכיר לך שלפניו יש אגדה בשם ג'רארד מרטין, והאמת שאני אפילו לא ציני, זאת אומרת ג'רארד מרטין כנראה יהיה הבלם הפותח בפתיחת העונה, אפילו החתול של שי, עכשיו שמענו אותו מסכים איתנו, כי במשפחה של שי אומרים ג'רארד מרטין והם כולם, זה דורות, וגם באמת במשפחה, בשביל זה אבא של שי התקשר לפני השידור, בשביל לוודא שנזכיר גם את ג'רארד מרטין. שי, תמסור לאבא שדיברנו על ג'רארד. החתול תומי ביקש להזכיר אותו במפורש. החתום תומי מרקס, כן? חד משמעית. טוב שלא תומי רוברדו, היה גם טניסאי לא רע. אגב, אני אגיד היום שהיום הרבה פעמים עוצרים אותנו ברחוב, כולנו יודעים את זה על הפודקאסט, זה קורה מלא, אני לא יודע גם איך עוצרים אותנו, כי הם מכירים את הכל, אבל לא את הפנים, למזלי רק את הכל, אז אצל שי זה אחרת, שי הוא דוגמן, אבל אני פחות בדוגמנות. עוצר אותי היום בחור צעיר, חמוד, אני אומר צעיר, הוא בן 40, אבל לעומתי זה עדיין צעיר, עם ילד מקסים, ביקש אפילו תמונה, מסתבר שזה ניב ברקוביץ', הבן של האגדה מיקי ברקוביץ', מסתבר שהוא אוהד שרוף של ברצלונה המון שנים, הילד דן ברקוביץ', בן 10, משחק כמובן כדורסל בבני הרצליה, ביקש מאבא שלו הפתעה לנסוע, לא הפתעה, טיול לקמפ נו, אז הוא כבר שחט הבטחה מהאבא בזמן שעמדנו שם בקניון שבעת הכוכבים, אבל זה כיף לראות שהעדה לברסה, באמת אני חייב להגיד, מכל הכיוונים, וחוץ מזה שניב ברקוביץ' מקסים וחמוד, ודומה בצורה מדהימה לאבא שלו, שבגיל 40, בגיל של ניב, עוד אני זוכר אותו משחק בליגה בהפועל ירושלים, אבל זה סיפור אחר. בשעה, אתה ידעת את כל זה, נכון? זאת אומרת, לא חידשתי לך. אמרתי לך, ניב ארגני ברכת יום הולדת לאבא שלי, ממ"יות ק"י. ממ"יות ק"י, מיקי ברקוביץ' הגדול, גדול כדורסלני ישראל. עוד בעתיד יהיו דיונים, אבדיה ואלה ודברים, אבל בדור שלנו מיקי זה מיקי, ואין עליו. אתה יודע איך אבא שהתרגש? וואו. בצדק, צריך מי שגם גדל בשנים שלנו, בשנות ה-70, ה-80, זה יכול להיות אלף דני אבדיה, שמיקי ברקוביץ' משחק עם 98% רייטינג, וכל ישראל, כולל סבתא שלי בת 80, יושבת ורואה את מכבי תל אביב בלילה, אז זה קצת משהו אחר. אבל זה סתם ככה להפסקה. אז דיברנו, אז אמרתם פה על קורטז, שי, אתה לא רצית לנחס אף אחד, אבל נכנסת כבר שנה שעברה, אתה ניחוש שלך כבר עשית. עידן, אתה נכנסת? אני פספסתי, נכנסת מישהו? אמרת איברים,
ושוב, פרימה בן 16, זאת אומרת, אנחנו כאילו מכירים היום את למין, וואלה, 16, 17, זה טירוף, 16 זה ילד בכיתה י' י"א בישראל, זה ילד שלא אז מגלח, לפעמים. תשמע, למין עשה את מה שהוא עשה בנבחרת בגיל 16, כן? זה... תראה, למין הגיע, והיה לנו רצף של גם פדרי שהגיע מאוד צעיר, גם גבי שעלה צעיר, גם אנסו פאטי שבשנתיים הטובות שלו היה ממש ילד, ואז הגיע למין שבכלל אמר, כולכם ילדים, אני עוד יותר צעיר, נדמה לי וגם פאוקו ברסי וגם ברנל. כן, אבל שוב, לא, אבל פאוקו ברסי הוא סבא על יד למין, כן? כן, אבל למין בגיל 15 וחצי כבר אנחנו זוכרים אותו משחק בעונת האליפות. כן, כן. והיום הוא בן 19, בלם פותח הכי טוב של אלופת העולם. ושוב, ושמסתכלים על פאוקו ברסי גם, זה לא רק שרואים בלם טוב, זה שזה מה שהרגש אותי במונדיאל. אתה רואה למסיע, וזה, אם אפשר עוד מילה מכם על זה, זאת אומרת, אתה רואה בלם שכל ה-DNA שלו, כל המשחק שלו, זה למסיע מתחילת הדרך של המסיע עד היום. פאוקו ברסי זה סיפור אהבה, יש לי תמונה שלו בפייסבוק עוד מ-2022, זה שחקן שאני מאוד אהבתי באופן אישי, אפילו אני שבניתי על עברים וגבעות, לא ציפיתי שההתקדמות שלו תהיה כזה מטאורית, כי בלם הרבה יותר קשה הוא להסתגל לכדורגל בוגרים, מבחינה פיזית גם, במיוחד שמדובר בבלם שהוא לא ענק בגובה שלו, והוא לא חזק במיוחד מבחינה פיזית, זה שחקן שמסתמך בעיקר על האינטליגנציה שלו, על המיקום שלו, על היכולת שלו, להבין איפה הוא צריך להיות, והוא לא שחקן מושלם, יש לו הרבה לאן להשתפר, אבל מבחינתי, מבחינת כישרון, אם תסתכלו על בלמים היסטורית שהיו ברמות האלה, ושיחקו ברמות האלה בגיל שלו, זה רק הוא ומלדיני. אני לא יודע, אתה יודע, בישראל הייתה אבי כהן, עליו השלום ואחרים, שהגיע אחרי זה רמות גבוהות, היו עוד שחקנים בעבר ששיחקו מאוד צעירים, אבל דבר אחד שאני כן רוצה להגיד לגבי קוברסי, וכן לשאול אתכם, השנה גם הייתה הרבה ביקורת על קוברסי, בעיקר בפתיחת השנה, שהוא לא פתח אותה טוב. בדיעבד אנחנו מבינים היום, שוב, זה נושא לפודקאסט יותר נרחב, אבל במילה, כי אתם גם למסיע וכל זה, שהרבה באשמת הכדורגל המאוד הרפתקני של פליק, ולא רק באיזה כושר לא טוב שקוברסי נמצא בו. הכדורגל של פליק הוא מאוד חושפני, זה ידוע, הוא חושף את ההגנה למצבים מאוד מאוד מורכבים, וחשוב להבין שבכדורגל של פליק, אם שחקני התקפה לא לוחצים, זה יוצר הרבה מאוד פרצות. הכדורגל של פליק בונה שחקני התקפה שילחצו את השחקנים שמוסרים את הכדור, כדי שהם לא יכולים לתת את המסירה הכי טובה, בגלל שקו ההגנה כל כך גבוה. אז הרבה מהקשיים שאנחנו רואים את שחקני ההגנה שלנו חווים, זה תוצאה מהכדורגל של פליק. זה לא במיוחד באשמת פליק, אלא יותר המצב שנוצר, כי גם לא הייתה לו את האפשרות יותר מדי להביא את השחקנים הספציפיים שהוא רוצה, וגם יש הגבלות של הסגל. אז זה לגמרי ככה. אנחנו מתקרבים לסיום, ואנחנו רוצים לחנוך פינה חדשה, אחרי 6 שנים מגיע קצת לחדש, אז, אבל עידן, בעדינות, עם כל הכבוד, אנחנו דיברנו פה, אני מעריך ב6 שנים, בטח קרוב ל100 שחקנים, משהו כזה, פלוס מינוס, על חלקם דיברנו הרבה, לחלקם חיכינו והם נעלמו, חלקם לא חיכינו והם הגיעו, הרבה דברים קרו, והיום אנחנו רוצים להעלות שם של שחקן אחד, שהוא כבר לא איתנו, זאת אומרת, הוא כמובן חי וקיים, אבל הוא לא איתנו בברצלונה, ולשאול איפה הוא כן. אז איפה הם היום, עידן? אז כן, זאת פינת איפה הם היום, על שם אלן חלילוביץ', או על שם גיא אסולין, you name it. אגב, גיא אסולין, אם עושים את הקריירה שלו מהסוף להתחלה, זה נראה אחת הקריירות הגדולות בהיסטוריה. אין ספק. אחת הגדולות. אבל אמרתי, אני אשאל אתכם, נראה חידון, אם אתם יודעים איפה הוא היום. אתן לכם שחקן מהעבר, שחקן שהיה מבטיח, דיברנו עליו הרבה, ואתם תגידו לי איפה הוא משחק היום. איפה הוא משחק היום? אוריאל ובוסקץ. אופה, ואיזה שם גם שילוב בין אוריול רומאו לבוסקץ, זה, לפני כמה? 3 שנים ראינו אותו טיפה בבוגרים, נכון? בערך, אחרי כמה משחקים, עלה, עבר את כל המסלול. בלגיה? יש עוד תשובות? בלגיה לא, אלבניה, צפון מקדוניה.
לא, הוא משחק בליגה השנייה בבלגיה היום, ביופן, יפה שי, כל הכבוד. הוא עבר באמת מסלול ככה נחמד, אחרי ברסה אתלטיק, עבר בהתחלה בטורונטו, אני זוכר. טוונטה, אחר כך קלרמונט, כל מיני השאלות למיניהם ועברות חופשיות, שיחק בליגה הפורטוגלית, עבר לתקופה מסוימת לאנדורה, ובעצם לפני שנה הוא עבר ליופן בליגה השנייה בבלגיה, והוא כוכב שם היום. יופן, לא פחות, קשר הגנתי, כמו בוסקץ המקורי, נכון? שי, כמה חיכית שיהיה עוד בוסקץ, ודיברנו עליו, ואמרת, וזה, ועוד השם אוריול, אתה שנים אוהב. לא, אתה לא תכניס מילים לפה שלי, נוכל. מה, שי, אתה שומע בוסקץ, החתול פה מתרגש. נכון, הוא עשה מיהו, ואמר זה נוכל. תסמונת שיין קלייברט, שחקן שבגלל השם שלו אתה מחזיק, יש אייפ סביב השם. טוב, תגיד, זה לא רק שם, זה גנים אמיתיים, כן. יש מצב שראיתי משהו במקסיקו, שזה איזו הומאז' של ג'ונתן דו סנטוס עם הבן שלו, שעלה לשחק איתו, משהו כזה? כן? אנחנו כל כך סקדים, יוז. הוא סקנים. אני עוד זוכר את הקליפ הזה של הרקוורדה מינומברה של מסי, עם ג'ונתן דו סנטוס שם. פאקי ג'ונתן דו סנטוס. הבן שלו משחק איתו. מדהים. אתה צוחק, אני בדקתי את זה, רגע דניאל, אתה צעיר, חכה רגע, אני בדקתי את זה, סתם כי אתה קולט שקספר שמייקל כבר מסיים את הקריירה שלו, טכנית יש לו בן, אני לא יודע, אנחנו עלולים בקרוב. אתה יודע כמה זקנים אנחנו, שהילד מהחגיגת ההריסה של בבטו וקרקע, בבטו, רומריו ואיך קוראים לו, אבא של תיאגו, מז'יניו, נכון? שלושתם עשו ביחד את ההריסה במונדיאל 94. הילד הזה פרש מכדורגל, הוא בן 32. גדול. אבל מה שבאתי להגיד, אתה קולט שאם הבן של קספר שמייקל יהיה שוער, או בכלל לשחק כדורגל, אתה תוכל להגיד, ראיתי את סבא שלך משחק כדורגל? נכון. מטורף. כדי לעצור לרגע את הדיבור הארכאי, הייתי רוצה כן להזכיר, את הפינה שיש לנו כרגע בעמוד של הלמסיה, מי שמעניין אותו כישרונות שנכשלו בלמסיה, יש לנו פינה של המאכזבים, הכישרונות הגדולים שנכשלו במעבר לקבוצה הבוגרת, זה באמת כתבות, טורים יותר נכון, ארוכים ומפורטים על הכישרונות שיעדנו לגדולות אבל לא הצליחו, יש שם בין היתר את סרג'י סמפר, את בויאן קרקיץ', גיא סולין, מרק ולנטה, ג'רד דלופאו, אלכס קרויאדו, אלברטו בוטיה, מונגל חדד, דיגו אלמיידה, אוריול בוסקץ. איך חיכינו שסמפר יעלה, והייתי משחק פה גם במנג'ר, ובזה האמנתי בו, היה אגדת מנג'ר, חבל. עוד מילה בעניין הזה, אנחנו רואים לפעמים כל מיני, איך זה נקרא, פוסטים של פרידה, של שחקנים, ואנחנו לא מבינים, אנחנו אומרים כאילו, אני לא זוכר מי היה האחרון שנפרד, זה לא היה וירג'ילי, אני לא זוכר מי זה היה שנפרד מהקבוצה. קים ג'וניאנט. קים ג'וניאנט, נכון. והוא נפרד, ואתה אומר, אחי, מה אתה נפרד? מה, שיחקת אולי 4 דקות בקבוצה הבוגרת, ופתאום אתה אומר, רגע, הבן אדם הזה הוא נגיד בן 20, סתם אני אומר במוצע, לא רק הוא, מגיל 9, מגיל 8, מגיל 6 בקבוצה, חולם, עובר, מילדים, א', ב', ג', נוער, קדטים, נבחרות, ופתאום יום אחד החלום הזה נגמר לו, והוא יוצא החוצה בברצלונה, ויכול להיות שיהיה לו אחלה קריית כדורגל, אבל זה כבר לא יהיה בברצלונה, ותעריכו את האנשים האלה, תבינו שהדרך שהם עושים, אפילו הדרך שאוריאן גורן עשה, ואנחנו לא יודעים לאן הוא יגיע, ואנחנו מחזיקים לו אצבעות, אבל הדרך שהוא עשה מילד צעיר ישראלי, לאחד 5, 6, 8, שמוזמנים למחנה האימונים של ברצלונה הבוגרת, בני השכבה שלו, זו דרך מדהימה שדורשת ממנו השקעה יומיומית מטורפת, ברמה של ספורטאי אולימפי, פחות או יותר, תעריכו את האנשים האלה, זה לא דבר פשוט בכלל, ולא כל אחד יוכל להשתלב בקבוצה הבוגרת, אבל זה חבר'ה שעשו דרך מטורפת, וצריך להצדיע להם פה, חברי. וגם לאוריאן, זה המקום להצדיע, בעיקר. עד משמעית, אלה שחקנים, כן, אלה שחקנים שנתנו שנים למועדון, כמובן גם שהם שעברו הרבה מאוד דרך מהלמסיה ומהמועדון, אבל אלה שחקנים שחלק מהמשפחה של ברצלונה, אלה שחקנים שילכו ויגידו דברים טובים על המועדון, אלה שחקנים שלעד יישארו אוהדים, וגם יכול להיות שבהמשך יחזרו, כמו שדני אולמו חזר. אי אפשר לזלזל בהם, ואי אפשר להמעיט מהדרך שהם עשו במועדון. כן, וגם תמיד לזכור את זה. הוא סיפור יחסית עצוב, כי הוא ויתר על זה שהוא לא רוצה, הוא לא רואה במצבת החלוצים מצבת הקשרים שיש עכשיו
איזה סיכוי להצליח, וכן מדובר בעילוי לדעתי שאולי נכון. יחזור בעתיד. חד משמעית. היו דברים, אפילו, אני יודע, טראור חזר לחצי עונה, ובהתחלה התחיל טוב, נגמר פחות טוב, אבל שחקנים חוזרים, אפילו אוריאל רומאו בגיל 32 חזר, שוב, מה שקרה אחרי זה קרה, אבל שחקנים יוצאים, חוזרים, אריק גרסיה חזר, פיקה יצא וחזר, אנשים לא תמיד זוכרים את הדברים האלה, אז יש לזה עוד איזושהי תקווה, ואל תאבדו אותה. חברים יקרים, זה הזמן שבו אנחנו מתחילים לסיים ולארוז, וקודם כל אנחנו אומרים תודה. מאיזה גיל מותר לשתות בספרד, שי? 18 כמו בישראל? למרות שבפועל שם בספרד, בבתי ספר שם בגיל 5 לפני מתחילים לשתות. שמסיימים, אפשר להזכיר שם אחד אחרון? אם אתה רוצה, אתה יכול לשלוח דש גם, מקובל לשלוח דש שמסיימים. אפשרי. אז באמת התפספס לנו כישרון מאוד משמעותי בעמדת החלוץ, שרצינו לדבר עליו, וגם אמרנו שנדבר עליו בהמשך, פודה דיאלו, זה שחקן לא, דיברנו ששבר עליו. שיא. דיברנו עליו. על פודה דיאלו? בטח, נכון? הוא התחיל לדבר ואמרת לו... כן, הוא אמרת ימשיך עם זה שניגע אחר בו כך. בהמשך. טוב, יאללה, פודה דיאלו בקטנה, דיברנו עליו, ילד בן 14, הזכרנו אותו, אבל בוא תן עוד כמה מילים שנוכל להגיד עוד 3 שנים שהיינו הראשונים, או שדיברנו עליו כבר שנה שעברה, בבקשה. אז פודה דיאלו כמובן חלוץ בן 14, בגיל מאוד צעיר, אבל הוא שבר הרבה מאוד שיאים בלמסיה, באלווין אה, שזה הקטגוריה עד גיל 12, הוא שבר את שיא הכיבושים שהיה על 83, הוא הגיע ל-97 שערים, לצורך השוואה למין כבש באותה קטגוריה 98 שערים, גם זה בקטגוריה של 7 על 7, עד גיל 12 משחקים ב-7 על 7, והחל מאינפנטיל, שזה הקטגוריה עד גיל 13-14, משחקים כדורגל 11 על 11, ופודה דיאלו כבש בעונה הראשונה שלו ב-11 על 11 באינפנטיל, 39 שערים ב-30 משחקים, ולפי המידע שיש לרשותנו כרגע, המידע הזה והסטטיסטיקה הזאת לא נשמרים באופן עדוק, צריך לציין, אין את כל העונות ואת כל הסטטיסטיקה של כל השחקנים, זה כרגע מספר השערים הכי גדול, שיש משחקן למסיע בקטגוריה של 11 על 11, הכי הרבה שראיתי היה לאו מסי שהיה לו 38 שערים, בעונת למסיע, הוא השיג 39 שערים, אז זה חלוץ צעיר מאוד, שקורא רשתות בדרגים הצעירים על המסיע, בקטגוריות הנמוכות, ומחזיק בהרבה מאוד שיאים, ושווה מאוד לעקוב אחריו. חבר'ה, חלוץ, תזכרו את השם, פודה דיאלו, דיברנו עליו כבר, והוא בהחלט מישהו שהלוואי שלא שנה הבאה, אבל בקצבים האלה הוא בן 14 וקצת, בקיץ של 28 אולי כבר נראה אותו מתחיל להיות מזומן. כן, בדיוק, האירוע של חמזה. אבל הם יקרים, קודם כל תודה לבירה אסרי אדם, הבירה עם הכוכב, הבירה הרשמית של ברצלונה, לא הבירה של המסיע, שם ישתו בירה בלי אלכוהול ומים, זה יותר בריא בשבילם, אבל בהמשך כשהם יגיעו לקבוצה הבוגרת יוכלו גם ליהנות מהבירה, אז תודה לשותפים מבירה אסרי אדם, וכל תודה ענקית, ענקית, ענקית לשניכם, שני התותחים, שמסתכלים ועוקבים וביוטיוב ובאתרים ובאתרים מחתרתיים ובדארקנט, ואני לא יודע איפה אתם רואים את כל המשחקים האלה של ילדים בית שברוקפונדה, אני לא יודע איפה הם משחקים במקומות האלה, אז באמת כל הכבוד לכם, זו עבודת קודש, מה שאתם עושים כל העונה, אנחנו מכירים את השמות האלה בזכותכם, באמת, בזכותכם אנחנו מרגישים יום אחרי יום שאנחנו יודעים מי הם האנשים האלה. תודה ענקית לך, עידן מרקו, ומשפחת מרקו, קונסטנטין, חברים. איפה קונסטנטין מרקו היום, אגב? אין לי מושג, עברו, מאז המפציצים וצפרירים חולון עברו 30 שנה כמעט. תבדוק, תרים טלפון למרקו בן ברוך, תבדוק את העניין. ולך, דניאל אלון, אתה מתחיל להיות מיתולוגי לאט לאט גם, צעיר המערכת. תודה רבה לך. תודה לכם, היה כיף גדול. מה אתה כותב שם על המחשב? עידן מרקו, גולש בפורנו, יאללה. עידן. הבנתי, תעדכן אותנו בהמשך איפה קונסטנטין מרקו. בפורנו, בסדר. האיש והאגדה, שי, פודקאסט הבא, פודקאסט 200, אני מבין אתה מתכנן לנו כמה הפתעות גדולות, נגיד שבלי קשר אנחנו מתכננים אירוע, אנחנו לא יודעים אם יהיה מול אלצ'י או מול בלבאו, אבל אנחנו מתכננים וואחד אירוע לפתיחת העונה, וכבר, וואלה, אנחנו צמאים, רעבים, אנשים כותבים לנו, עוצרים אותנו ברחוב, אומרים יאללה, שתתחיל כבר העונה, כאילו היה מונדיאל וזה, אבל אנחנו צמאים לברסה, עזבו אותנו מכל הדברים האלה, תנו לנו את הבלאו גראנה מחדש, אנחנו צמאים לזה, אז אוטוטו זה מתחיל,
וההתרגשות, יש התרגשות, נכון? כמו כל עונה, כאילו, יש משהו, אפילו החתול מה. כל עוד יש ברסה יש התרגשות, אז יש המון התרגשות, תודה ענקית לך שי, האיש והאגדה. לי תענוג גדול, באמת, באמת, באמת תענוג להנחות את הפודקאסטים האלה. יום אחד, אתם יודעים, נלך אחורה, נביא איזה איש ארכיון, שי, נשלם לו כסף טוב, נראה על מי דיברנו ומה אמרנו ועל מי ירדנו ואת מי שיבחנו. קלוד יכול לעשות את זה היום כבר. נו, אז יאללה, אבל תן לו איזה שם ספרדי, אני יודע, ז'אן קלוד, שיהיה יותר יפה. חואן קלוד. חואן קלוד, יפה. אז אנחנו נלך על זה. חבר'ה, המון המון תודה לכם, היה תענוג גדול, אני מקווה שגם אתם האוהדים תהנו מהפודקאסטים המיוחדים האלה שאנחנו זוכים להם בזכות הידע שלכם, ושיהיה אחלה עונה מקבוצת, מה הקבוצה הכי נמוכה? ילדים, איך זה נקרא? הפרה בן חמינס, הקבוצה עד גיל 8. הפרה בן חמינס, בן חמינס זה כאילו צעיר, אתם רואים, הכל מגיע מהתנ"ך, הכל מהזה, בנימין זה הצעיר, מהפרה בן חמינס עד הסניורים שלנו בכיכובו של רונלדיניו, שיהיה בהצלחה לכולם ושיהיה עונה אדירה, וכמו שאומרים אצלנו, וזה בכל הקבוצות, ויסקה ברסה חברים. ויסקה ברסה. ויסקה ברסה, יאללה ביי. ביי ביי.